ערב טוב לכולם. איפה? ערב טוב לכולם. אנחנו יום אחרי החדשות, המהומות, הציפיות. יש נשיא חדש בארצות הברית, כל העולם חיכה, שנה מתווכחים, מי יהיה, מה יהיה. כולם עכשיו בדאגות, כולם מודאגים. אבל אני אומר לכולם, שאם זה מה שמפחיד אותם, אז הם לא בכיוון הנכון. הבעיה שלנו בתור יהודים זה לא הנשיא הזה או הנשיא ההוא. גם אם על פני השטח נראה שהנשיא הזה מסוכן יותר, פחות טוב לישראל, יותר, כל הדברים האלה זה לא כל כך חשוב, וכיוון שבמילא מי שנהיה נשיא הוא בידיים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מכוון אותו איך שהוא רוצה. וחוץ מזה, הרבה פעמים חשבו שמישהו שהוא רע לישראל בסוף הוא היה טוב מאוד, ומישהו שחשבו שהוא טוב היה רע. לדוגמה, בוש, היו בטוחים שהוא רע מאוד, כולם רצו שאל גור יהיה נשיא. וברגע האחרון בוש גנב את הנשיאות, למרות שגור קיבל יותר קולות, וכולם היו בדיכאון, זה היה לפני 8 שנים, אני זוכר את זה כמו אתמול. כולם היו בטוחים שהיהודים עבודים, והוא גילך כמו אבא שלו, והוא שונא ישראל, והוא עושה עסקאות נפט עם הערבים, ובסוף הוא היה אומרים, המנהיג האמריקאי הכי ידידותי לישראל בהיסטוריה. ככה אומרים היום. ישראלים אומרים. מהכנסת, ראש ממשלה וכו'. אז אי אפשר לדעת. אבל הבעיה שלנו זה לא זה. זה הבעיה שלנו שאנחנו מתרכזים בדברים הלא נכונים. לוקחים את העיקר והופכים אותו לטפל, ולוקחים את הטפל והופכים אותו לעיקר. הבעיה של עם ישראל התחיל כבר הרבה לפני. אנחנו בהידרדרות מוסרית כבר 30-40 שנה. 30-40 שנה, מה שקורה לנו ב-30 שנה האחרונות, יש הידרדרות נוראית במערכת החינוך, בכנסת, בממשלה, בביזנסים, במוסר בין אדם לחברו, כל מיני דברים, אפילו החיילים של היום, זה לא החיילים של פעם, המסירות למען הארץ, כל הדברים האלה שייחד אותנו כעם, אני כבר לא מדבר על תורה ומצוות, זה ברור שאנחנו בצרות בגלל שרוב היהודים בעולם בכלל לא מבינים למה הם חיים. דיברנו על זה כבר בשיעורים הקודמים. אני מדבר בתור עם, בסתם בתור אזרחות. לפני 30-40 שנה העם היה הרבה יותר מאוחד, גם בגלל זה ניצחנו אז במלחמות שהייתה אחדות. למרות שגם אז הרוב עדיין לא היו דתיים, הרוב היו חילונים גם אז במלחמת ששת הימים. רוב החיילים לא שמרו שבת, אבל ניצחו, כי היו מאוחדים, היה אחדות בעם, היה מסירות נפש, היו מוכנים למות בעד ארצנו. היום, מה פתאום? היום כולם רק מחפשים איך להתחמק ולברוח, וכמה שיותר לקבל תפקיד כזה, ואם אפשר בכלל לא לעשות. אחד הסיבות שהיום אנשים מתגייסים כי אין ברירה. אם היית נותן להם בחירה חופשית היום לחיילים, מה אתה מעדיף? אולי 10% בכל זאת היו מוכנים, אולי, ואני אופטימי. אבל לפני 30 שנה כמעט כולם היו. אפילו אם היו מקבלים פטור, היו רוצים להישאר. אנשים נפצעו בקרבות, לא רצו ללכת עם מסוק לחזרה לישראל. רצו להישאר בסוריה, במצרים, להילחם. זו הייתה מציאות אחרת של אנשים. אני אתן לכם כמה נתונים. לפני שאני נותן לכם את הנתונים, אני רוצה רק לסכם את העניין הזה של הבחירות. אני יודע שיש רבנים, חלקם רבנים צדיקים, קדושים, תלמידי חכמים, הכל טוב ויפה, כבודם במקומה מונח, שהם זורים בעלה בציבור. אובמה נבחר, צריכים לברוח, צריכים להרוס את התיקים. המצב בעולם הוא גרוע מאוד כבר יותר משנה, בלי קשר לאובמה. גם אם השני הנבחר, מה אתם חושבים, הוא קוסם? המצב בעולם הוא גרוע מאוד. יש אלפים של מובטלים חדשים כל יום פה במדינה. אפילו מדינת ניו יורק כבר ב-40 מיליארד דולר גירעון, מדינת ניו יורק. מאיפה יביאו את הכספים האלה? השנה יהיה בניו יורק פי 2 או פי 3 או פי 5 עניים, לא יודעים. המספרים של העניים הולכים וגדלים. ולעניים האלה, העניים האלה צריכים להביא להם כסף. חייבים להביא להם כסף. הממשלה חייבים לתת להם כסף. אם הממשלה לא ייתנו לעניים האלה כסף, מה יקרה? העניים האלה ירצחו ברחובות. האנשים האלה יוציאו אותך מהמכונית שלך בכוח ויגנבו לך את המכונית. הם ישרפו בתים, הם ידפקו בדלתות, הם ייכנסו לדלתות ויגידו, תן לי 10,000 דולר, אם לא אני הורג אותך. ואחד, שניים יתנגדו להם והם באמת יהרגו. למה? כשגוי אין לו אוכל לילדים שלו, גם ככה חלקם מסוממים וגם ככה לא נורמליים, האנשים האלה מסוגלים לעשות הכל. תדעו לכם,
כל הברכה של המדינות מתחיל ונגמר בכסף. אם יש כסף במדינה, יש רווחה, יש לכולם מה לאכול, כולם מאושרים, אגו יש לו בשביל הבירה שלו, יש לו בשביל האוכל שלו, יש לו בשביל המשחקי בייסבול שלו, יש לו בשביל לנסוע בימי ראשון לטייל עם המשפחה, אז גם האנטישמיות שלו היא רדומה. הוא חי איתך, טוב, אתה יהודי, אתה מפריע לו, אבל הוא חי איתך. ברגע שאין לו מה לאכול, הוא מחפש קורבן למצב שלו. מי שולט בכל הכלכלה בעולם? אי אפשר להחביא את זה, זה היהודים שולטים. באמריקה, כל מוסד שמכבד את עצמו, אם תסתכל בצמרת, תמיד תמצא שם יהודים. מי שלקח את כל ההחלטות בשמונה שנים האחרונות, זה היה יהודים. באוצר, עם הבנקים, עם הריביות, הקודם שהיה הוריד את הריביות זה יהודי. זה שעכשיו מנסה להציל את המצב יהודי. הנשיא של הזה והבנק הזה, כמעט כולם יהודים, היועצים של הנשיא יהודים. גם אובמה עכשיו רק התחיל כבר שם יהודי להשתלט על הבית הלבן. כן, בקיצור, מה אני מראה לכם? הקדוש ברוך הוא מגלגל שתמיד היהודים יהיו בעמדות מפתח. ככה היה יוסף במצרים, ככה היה בגרמניה לפני תחילת השואה. ככה היה במדינות ערב, בכל מקום ומקום היהודים הגיעו לתפקידים חזקים. רק מה הבעיה? שאתה בתפקידים כאלה אתה צריך להיות מאוד זהיר. למה? אם היית סתם גוי רגיל, נכשלת, מפטרים אותך, נגמר. ברגע שאתה טועה בתור יהודי ואתה בראש הפירמידה, לא רק אתה סובל, כל היהודים סובלים. זה המציאות פה, כי הגויים, ההלכה זה סף שונא ליעקב. זה בגנים שלו, הוא נולד ככה, הוא כבר לא, הוא לא שולט בזה. חתול ואחבר, החתול יכול להשתלט על השנאה שלו לאחבר? זה בגנים שלו, הוא רואה אחבר, הוא מתחיל לרוץ. אותו דבר הם. ככה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם. למה הקדוש ברוך הוא עשה שהגויים מטבעם, לא משנה אם זה מוסלמים, נוצרים והינדואים, בטבע, ביסוד שלהם, יש בתוך התערובת של הגוי, יש שנאה ליהודי. לפעמים זה מתעורר, לפעמים זה רדום, לפעמים גם 100 שנה זה רדום, פתאום זה מתעורר. אין כזו אנטישמיות נגד אף אומה אחרת. תמיד שנאו את היהודים בכל המדינות בעולם. בין בהם היו מצליחים היהודים, בין בהם היו עניים, בין בכמעט ולא שמעת עליהם, בין שהיהודים היו רדופים, לא חשוב, תמיד הייתה פוגרומים, שואה, חורבן בית המקדש הראשון, השני, היוונים, כל התקופות, תסתכל, אף פעם לא הפסיקו עם היהודים לרגע. הבעיה היא שחוץ מכל האנטישמיות הזאת, הבעיה היא שהיהודים גם נותנים להם סיבות, זה הבעיה. אם זה חילול השם, אם זה מרמים בתור, אם זה צועקים, מדברים בסלפון במקומות שאסור, אם זה עושים כל מיני דברים, אם כל יום אתה שרואה בחדשות כותרות של איזה חסיד שלא נותן חימום לדיירים שלו והם קופאים בקור, והיהודי שיש לו בניינים מתקמצן על החימום, כל הדברים האלה רק מוסיפים אש למדורה. גם אם היינו 100%, היה לנו בעיה איתם. עכשיו שאנחנו מוסיפים פלפל חריף למדורה, מה אתה מצפה שיהיה? לכן המצב עכשיו הוא קריטי. כיוון שלגויים בשנים הקרובות לא יהיה מה לאכול. וזה ילך ויחמיר מיום ליום. עוד מעט תשמעו שפורד פשטו את הרגל אחרי זה 150 שנה בביזנס, ואז זה אומר שיהיה עוד 100,000 מובטלים, ואחר כך תשמע שקרייסלר ודודג' וכל אלה גם כן פשטו את הרגל, זה יהיה עוד 100,000 מובטלים, וגם ככה, גם ככה, הרבה אנשים לא קונים כלום עכשיו, כולם מחזיקים את הכסף, כולם פוחדים, אז יהיו אלפים של חנויות שיסגרו, ובעלי חנויות לא להם הכנסה, עד עכשיו היה להם ביזנס, היום מקבלים מזכורות, היה להם כל מה שהם צריכים, פתאום אין להם כלום. אתה תראה פה חנויות בניו יורק נטושות, ב-$1,000 שכר דירה במנהטן, אף אחד לא לוקח. כבר היו פה תקופות כאלה. היית בא לוקח חנות ענקית בגודל של קולבו, $1,000-$2,000. אני זוכר, ב-20 שנה האחרונות, היה כזה דבר. שילמו רנטים $500-$600 על חנויות. וזה עוד שלא היה משבר, פשוט לא היה כלכלה טובה. לפני 18 שנה, כלכלה הייתה חלשה, היה קשה לעשות עסקאות בריל אסטייט, לא היה כל כך ביזנס, הבתים, המחירים שלהם היו מאוד נמוכים. וכשאני באתי לאמריקה, בית שעולה היום $1,000,000, העולה עולה $150,000. בתים שאתה רואה היום, היו עולים כלום, גרושים, ממש כלום. ועכשיו הם יורדים חזרה למחירים האלה. ובעיה פה, יש פה בעיה, אתה מבין, כל הבלון הזה מתכווץ, מתנפח, ובקיצור, הגויים הולכים לסבול. יש לך 300 מיליון גויים, מספיק ש-50 מיליון מתוכם סובלים, ומספיק שרק חצי מהם אנטישמים. יש לך פה עשרות מיליוני אנטישמים, הם יפיצו באינטרנט, הם יעשו פליירים, הם ידברו בחדשות,
הם יתנקמו ביהודים, הם ישרפו בתי כנסת, הם יעשו כל מיני דברים. ככה התחילה השואה, מה אתם חושבים? בשואה היה משוגע שיסית את כולם. זה לא חייב להיות שיקום איזה משוגע, יכול להיות הציבור, העם עצמו. התחילו לעשות הפגנות, יתחילו להגיד, לדבר על זה, לכתוב על זה באינטרנט, איזה עיתונאי שניים יכתבו איזה מאמר סתנה, פתאום תשמע שהרגו עוד איזה יהודים, פתאום הרכושים בקראון הייטס יתחילו לשרוף את המכוניות של החבדניקים, ויתחיל להיות פה פוגרומים, ולא יוכלו לעשות פה כלום. לא יוכלו, I'll call you with a number later. לא יוכלו לעשות שום דבר. לא יוכלו. ואז מה? מה אנחנו נוכל לעשות? מה, נחכה שהמשטרה תבוא להציל אותנו? מה נוכל לעשות? היר מלכיאל. מה נוכל לעשות? מה נוכל לעשות? מה, נתקשר ל-911? אז ה-911 בהתחלה יגיבו. אחר כך יהיה עוד מקרה, ועוד מקרה, ועוד מקרה. אז מה, הם כבר יגידו, עזוב אותי, מה? הרי היום בישראל, אם אתה בא אומר, גנבו לי את האוטו, צוחקים עליך. לא אכפת להם, בסדר, תמלא דוח. אתה אומר, עשו לי ככה, שדדו אותי, עשו לי ככה. המשטרה מוצפת, הם לא יכולים לטפל בזה בכלל. למשל, פעם בישראל, אם היו גונבים למישהו משהו מהאוטו, היו שולחים שוטר עם טביעות אצבעות, שם לך כזה ספרי על האוטו, מבזבז חצי יום, בגלל שמישהו שבר לך חלון. היום אם אתה בא למשטרה אומר, שברו לי את החלון באוטו, גנבו לי את הארנק, הוא אומר, נו, בשביל מה אתה מבזבז את הזמן? יש לנו מספיק עבודה. הלך הארנק. הם לא פותחים חקירה בכלל. הבנתם למה? יש להם X amount של כוח. הם צריכים ללכת על המקרים הכי חמורים. עכשיו, אם יהיה לו 10,000 מקרים כאלה כל חודש, מה, המשטרה תתעסק רק בלהגן אחרי על היהודים? יגידו ליהודים, לא טוב לכם, תברחו מפה. זה מה שיקרה, אז היהודים יברחו מפה. השאלה לאן? לפי הנבואות, ישראל זה לא מקום בטוח. הרבה אומרים, תברח, צריך ללכת לארץ. לפי הנבואות, מסוכן מאוד. אז אנחנו לא יודעים, הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו למקום, למבוי סתום. רוצים לברוח, אבל לא יודעים לאן לברוח. לא יודעים, אין אף מקום שאתה יכול להגיד, אתה יודע מה שם, שלום עלייך נפשי. וככה הקדוש ברוך הוא בכוונה מביא אותנו למצב הזה. תדעו לכם, מה שקרה פה בעשר שנים האחרונות זה הפקרות מוחלטת. אם היית הולך לחתונות, אנשים מבזבזים חצי מיליון דולר על לילה לחתונה. שוגעים, טורפים. אז מה אם יש לך כסף? איפה יש רשות בתורה לעשות חתונה של מלך? זורקים 20,000 דולר אוכל לפח בסוף הלילה. ישיבות גובות, אין להם לחם וגבינה. ורק אתמול בלילה, across the street, זרקו שם סטייקים, מגשים שלמים של דגים סלומון חדשים. עוד לא יצא מהתבנית. שופכים את זה מול העיניים, הם גם לא מתביישים. מרימים ככה את השולחן, הנה 1,000 דולר לפח. עוד שולחן, 1,000 דולר לפח. ואנשים רעבים, באים לתום חשבס, דופקים, מתחננים. תן לי עוד חלה, תן לי עוד 2 קופסאות טונה. ורק אתמול זרקו 100,000 דולר לפח. 2 בלוקים ממנו, פה ופה, באולם הזה. ככה זה היה עד עכשיו. הקדוש ברוך הוא יכריח אותם, לא רק שלא יזרקו לפח, את העצמות ישמרו. זה מה שיהיה עכשיו. גמרנו, לא יהיה כבר את כל ההפקרות, חוניות, ליסינג, טיולים, ויקיישן, נגמר. לא יהיה את זה בשנים הקרובות. אנחנו מתכוננים, לכן אני אומר, כל ההתעסקות הזאת, מי יהיה נשיא, לא יהיה נשוא, זה נראה לי דבילי לגמרי. אבל אתה לא צופה עכשיו שאובמה יוציא אותם עכשיו מזה? לא, הוא לא יכול לעשות שום דבר. המשבר הוא משבר עולמי. אדם או 100 לא יכולים להוציא את העולם מהמצב שלו. המשבר זה כמו סרטן. תראה, שהסרטן הוא מרוכז במקום אחד בגוף, אפשר עוד לטפל. חותכים, מתמקדים על המקום, אפשר להציל לפני שזה מתפשט. ברגע שהסרטן יש לו כבר גרורות, הוא מתפרס ל-100 מקומות שונים, אי אפשר כבר לדאוג, אין, זה רק עניין של זמן. הכל זה כדור שלג. בנקים עוד יותר התמוטטו, והחברות הגדולות לא מוכרים מכוניות. מחודש האחרון להיום ירדו מחירות המכוניות באמריקה ב-35%. וואו. אתם יודעים מה מדובר פה? היה מזמינים 2 מיליון, ירד ל-1,200,000. ה-800,000 מכוניות שהפסידו בחודש האחרון, תן להם 4-5 חודשים כאלה, הם גמורים. הם לא יכולים לשלם את הבילים שלהם. אז כמה כסף יש לממשלה לגבות את כולם? עכשיו נתנו 700 מיליארד דולר להציל את הבנקים, זה לא מספיק, צריכים הרבה יותר. עכשיו יצטרכו לתת טריליון דולר להציל את פורד ואת GM ואת כל אלה. אחר כך יצטרכו לתת לבתי חולים. אז מאיפה יביאו?
אז בסוף הדולר יהיה שווה 20 סנט. סנט יהיה שווה. כלום לא יהיה שווה. תלך עם כסף ישראלי, תלך עכשיו עם דולר לאיזה מדינה, אני יודע, בעולם, שעוד יחסית יציבה, תהיה לך דולר, לא תוכל לקנות בזה אפילו בוטן. כלום. לא שווה כלום. תרצה לקנות כרטיס, לנסוע נגיד ליפן, זה חודש עבודה. זה מה שיהיה פה. אבל למה דווקא יהיה כמו סין פה? כל העולם יהיה ככה, גם באירופה. כל אמריקה, כל אירופה, ישראל, כל המדינות שחיו חיי הפקרות וחיי עוללות, היום ישלמו את המחיר. הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה דרכים שאנשים ישלמו את המחיר. אם האנשים עושים תשובה ומפסיקים עם העוללות שלהם, אז הקדוש ברוך הוא אין לו סיבה לא עושים, הוא שולח 7 שנים רעב, כמו שהיה במצרים. 7 שנים רעב. פתאום אנשים שהתרגלו לסטייקים כל יום, אין להם עכשיו כסף לבשר כל השנה. לא יכולים לקנות. תחשוב, אם יש לך הרבה כסף, אז מה זה 100 דולר לארוחה? אתה קונה כמה חתכות בשר, מאכיל את המשפחה שלך, עוד 100 דולר. שאין לך כסף, אתה לא יכול, אתה תאכל פינאט בדר ולחם כל החודש. כבר אחד אמר לי עכשיו, מי אמר לי את זה לפני איזה שבועיים, שאיפה שהוא עובד במנהטן, אמר לו הבעל הבית של הבייגל סטור, הוא אומר לו, אני רואה שיש לך הרבה ביזנס. אומר לו, אבל הבית, גם אני חשבתי, אבל כולם קונים בייגל וויד באדר. ככה הוא אמר לו. כולם בייגל וויד באדר, אפילו בייגל עם טונה לא קונים. בייגל עם באדר זה דולר. דולר וחצי, אני יודע כמה. גמרנו, אנשים לא קונים אייסטי כבר. למה? פשוט מאוד, תחשוב. הוא עכשיו עובד במנהטן, מרוויח 100 דולר ביום. להגיע לשם... עם מכונית, סאבווי, להחליף, אוטובוס, או שאם יש לו מכונית והוא צריך פארקינג, דלק והכל, כבר הלך לו כל המשכורת. לאנץ' וברקפסט, הוא בא הביתה עם 30 דולר, אחרי שהורידו לו מיסים. איך הוא יאכיל 4 ילדים? זה המציאות פה היום. אתם מבינים מה קורה? אז אחד כזה עכשיו, הוא בא, הלנדלורד שלו דופק לו בדלת, איפה הרנט? מי זה הלנדלורד? מוסקוביץ'. אוקיי. אחר כך מוסקוביץ' לא מקבל את הרנט, שולח את זה לעורך דין. מי זה העורך דין? לייבוביץ'. אחרי זה לייבוביץ' לוקח אותו לבית משפט, הוא מפסיד. מי זה השופט? מרטוביץ'. רוזנברג. הבנתם מה קורה פה? זה המציאות, ככה התחילה השואה. ככה זה התחיל. תכפיל את זה בכמה מיליוני אמריקאים כאלו. חוץ מזה שגם ככה, לא לשכוח, יש פה כל מיני קבוצות נאציות. נאציות שהם כל הזמן מחכים להזדמנות. יש פה דברים נוראים במדינה הזאת, רק עד היום משתיקים את זה כי הם מיעוט. ברגע שהם יתחילו לעשות בלגנים ושריפות ודברים, מי יודע מה יהיה פה. מה הקדוש ברוך הוא מכין לנו, אף אחד לא יודע. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה לסלק אותנו מפה. הכוונה הוא חונק אותנו לאט לאט שנברח מפה. למה? הוא רוצה שנעלה לארץ. מה הסיבות? אולי הגאולה עומדת להתחיל עוד חודש, אולי עוד שנה, לא יודעים. לקדוש ברוך הוא יש דרכים, הרי מה קורה? שבנו את בית המקדש, עזרא שלח לתימנים הזמנה לבוא לבנות את בית המקדש. תימנים לא רצו, היה טוב להם. מה אני צריך לעזוב את הבית שלי בתימן, חי פה טוב, יש לי בית, יש לי עסק, אני מוכר בשוק, מה עכשיו אני אלך חזרה לישראל? זה בדיוק אותה מציאות. רק תזכור, התימני שלפני 2000 שנה, כן, שקראו לו לבוא לעזור לבנות את בית המקדש, מה היה לו? בסטה בשוק, בית מחמר, אוהל, מה היה לו? כמה כבשים בגינה? על זה הוא לא רצה לוותר. היהודים באמריקה יעזבו פה את הבניינים ואת הבתים שלהם בגרייטנק? מי יעזוב את זה? 40 שנה הרקתי את עצמי מהבוקר עד הלילה, הוא אומר לי תבוא, הגאולה התחילה. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? עוזר להם. הוא קם בבוקר, 100 מיליון שלו ירד למיליון. זה מה שקרה לאנשים פה, מה? אתם לא יודעים כמה אנשים היו מיליונרים גדולים, קמו בבוקר, לא היה להם כסף כבר לכלום. באו לתומכי שבס. אחד הפסיד 170 מיליון דולר, בתוך כמה ימים אספו בשבילו כסף, שיהיה לו כסף לשבת. כבוד הרב שלדון אידלסון, שמעת? הוא נמחק לס וגאס סנט. 30 מיליארד דולר הפסיד. כן, גמרנו, נמחק החברה שלו. ואתם יודעים מה קורה? החלק העצוב פה בסיפור, שלפעמים, אם היה לו רק חמצן לעוד 2-3 שבועות, הוא היה יכול להתאושש, כי זה לפעמים עולה חזרה, יש מפולת, ואז זה מתחיל להתאושש קצת, 20-30% קצת חוזר, אבל הוא כבר פשט רגל, לקחו לו הכל, הבנקים והכל, ואז הוא רואה את הכל לאט לאט קצת חוזר, זאת אומרת, נגיד, הפסיד 30 מיליארד,
שתי מיליארד מזה חזר. זה מספיק. זה מספיק לו בשביל לחיות עד גיל 500. אבל זה כבר too late, זה לא בידיים שלו. זה הכל חשבונות שמיים. כל כדור יש לו כתובת. ככה זה המציאות. בואו אני אתן לכם קצת נתונים. תדעו דבר אחד. מאז ומתמיד, הדרך הכי יעילה הייתה, במקום להילחם בכל מיני רשעים וכתות ורפורמים וקונסרבטיבים ואלו והנוצרים, יש רק דרך אחת שהיא יעילה לטווח ארוך, זה חינוך. אתה מלמד את האנשים את התורה, אתה מלמד אותם את התכלית, אתה משמיע את התורה בכל פינה, לא צריך להילחם באף אחד. אתה כבר לבד תקבל לך עוד מאמינים ועוד אנשים יצטרפו אליך. לגויים אתה מתכוון? כולם, גם לגויים. ישראל אור לגויים. אם היהודים היו עסוקים בלהפיץ את התורה במקום להילחם, במקום מלחמות וכל מיני פוליטיקות ועוד מלחמה ועוד מלחמה ונגד אלה ונגד... תתרכז בלהגדיל את התורה, להגדיל תורה ולהדיר. בואו תראו מה מצב החינוך שלנו בארץ היום. עשו השבוע סקר במדינה מה מצב התלמידים בישראל. 80% מהתלמידים בסקר רשמו שהם מבריזים קבוע משיעורים. זאת אומרת, יש לו נגיד 8 שעות ללמוד ביום, שעתיים, שלוש מתוך זה הוא בורח. לשעה הזאת הוא לא בא, היום הוא לא בא, הוא בורח ב-12, בא ב-10. כן, 80%. בית ספר רגיל, חילונים. זה נתונים של בתי ספר חילוניים. 70% מודים שהם מעתיקים קבוע במבחנים. 70% מודים שמעתיקים קבוע, היום זה גם קל להעתיק, יש כל מיני אמצעים אלקטרונים. פעם היית צריך לרשום על הסוליה, היה לך כל מיני על היד, המורה היה בא בודק את הידיים. היום לא צריך את כל זה היום. היום יש לך אוזניה בתוך האוזן, מי שעומד בחוץ לוחש לך הכל. אתה מבין? יש כל מיני דברים מוזרים היום. הלאה, 42% מודים שהשחיתו רכוש ציבורי בבתי הספר, שעברו שולחנות, שעברו ארונות, אין להם בעיה עם זה. 20% מודים שכיללו את המורים באמצע השיעור, כיללו את המורים. 20%. 87% מעתיקים קבוע בשיעורי הבית, לא במבחנים. במבחנים רק 70% מצליחים. בשיעורי בית כמעט כולם, 87%. זאת אומרת, יש איזה אחד בכיתה, הוא מכין וכולם מעתיקים ממנו. ויש כאלה משלמים על זה כסף גם. כן, החכם מוכר לכולם. אתה רוצה, אני אגיד לך את השיעורי בית, תן לי 10 שקלים, 20 שקלים. עושה כסף. עכשיו ההוא, מה, יש לו זמן שעתיים לעשות שיעורי בית, בא נותן לו 20 שקלים. יש לו הכל מוכן, כן? בסדר. 60% צעקו על המורים. לא קיללו, אבל צעקו על המורים. 64% מתעצבנים על המבוגרים שמעיזים להטיף להם מוסר. 64%. יש אחד, יראו אותו, באמצע שיעור המורה עומד, כותב על הלוח, נחשו מה הוא עשה למורה. הוריד לו כפה. הוריד למורה את המכנסיים. באמצע השיעור בבית ספר חילוני. בא המורה עם הזה, מוריד, ומצלמים את זה גם. יש להם בטלפון, אחד מצלם, הוא בא, מוריד למורה את המכנסיים באמצע השיעור. ומצלמים את זה. שומעים? וזה עוד ירוץ לראש ממשלה עוד כמה שנים. מה חשבתם? מי יהיו הראשי ממשלה הבאים? האלה, ה-87% האלה, אחד מהם. הוא יהיה הראש ממשלה עוד מעט. אחד זרק באמצע השיעור רימון עשן בכיתה. כולם נחנקו מהעשן בתוך הכיתה. למה? זה החינוך, זה החינוך. עכשיו, שאני הייתי ילד, היה איזה ג'ינג'י אחד בבית ספר, בכיתה ח', שיום אחד הוא בא לבית ספר, התחבא בפינה והדליק סיגריה. בכיתה ח', בגיל 13-14, הדליק סיגריה. מהומה הייתה בכל הבית ספר, כולם נלחצו, מורים, מנהלים, ההורים כבר לא רוצים לשלוח את הילדים לבית ספר, תזהרו מהג'ינג'י הזה. יצא לו שם של ראש העולם התחתון, כל העיר רק רואים אותו, מצביעים עליו, תזהר, זה עבריין, זה פושטק. למה? מעשן סיגריה בסתר, מתחבא בחורשה, בעצים, בבית ספר, בהפסקה, ומעשן סיגריה. שומעים? מעשן סיגריה. היום כיתה אחרי מעשן סיגריה, היום המורה, מבקשים מהמורה באמצע הכיתה, תדליק לי.
מי? כבר לא, זה כבר לא. היום ילדים בארץ לא קוראים להורים שלהם באבא. איציק. אבא קורא לבן אבא. כן, הוא קורא לאבא שלו דוד, יוסף, יוסי, איציק. דוד, בוא בוא יסד. אחר כך מתפלים למה ידרדרו לכזו רמה. היום אבא נותן סתירה לילד שלו, תוך שתי דקות המשטרה מופיעה. זה גם באמריקה. כן, לא, ניקח את הילד ממך, או ניקח אותך מהילד, אחד מהשתיים. למה? אין תורה. אין תורה. אין תורה, אין חינוך. אין חינוך, זה מה שמגדלים בארץ. אז אני שואל אתכם, אם ככה הפנים של הדור החדש, הרי כבר כתוב בגמרא, פני הדור כפני הכלב, אז ביני לבינכם, אז מה צריך מדינה? של מה? לגדל דור של עשבים שוטים, של מסוממים. מה אנחנו כל כך נלחמים על זה? הרי במילא זה נרכב לגמרי. כולם דואגים על איראן, כולם דואגים על המדינה הזאת ועל החיזבאללה, ועל זה נכון, יש הרבה מה לדאוג. אבל הבסיס שלנו מבפנים רקוב לגמרי. סרטן מתפשט במדינה, מה הולך פה? כל הפוליטיקאים כמעט, לא רוצה להגיד בלי יוצא מן הכלל, אבל כמעט, בלי יוצא מן הכלל, מושחתים מן היסוד. שקרנים, רמאים, גנסטרים, חלק מהם שיקורים, חלק מסוממים, הולכים יושבים בברים בשתיים בלילה, ואלה קובעים את החוקים במדינה. וגם מרביץ לשומר בבר, שהפסיק לתת לו אלכוהול, כל מיני דברים, חברי כנסת. כן, אני כבר לא מדבר על ערבים וסרסורים וכל הדברים האחרים שיש שם. זה הגמרא אמרה, לפני שיבוא משיח, פני הדור כפני הכלב. ככה יהיה. פני הדור, לא סתם רבי שמעון בר יוחאי אמר, בדור שיבוא משיח, אפילו אני לא רוצה להיות בדור הזה. איך יהיה המצב? זה המציאות. אז אני מציע לכולם, לפני שאתה דואג עם אובמה הנשיא, או אם נשיא איראן ירוץ לנשיאות, או שיהיה מישהו אחר, או שיהיה איזה שונא ישראל חדש, אל תתרכז בדמויות. הדמויות זה חלק מהפאזל, זה כמו בובות שמישהו מזיז. מי זה המישהו הזה? הקדוש ברוך הוא. המהלכים כבר יראו לנו מזמן, הרבה לפני הבחירות, שהקדוש ברוך הוא בזעם על העולם. רואים כבר, כל העולם מתמוטט, כל המערכות מתמוטטות, וברגע שאנשים הגיעו למצב כזה, העולם הוא בסכנה. לא צריך מלחמה אטומית. יש לך כבר בתוך, ברחובות, אתה לא יכול להדליק חימום בבית, אתה רועד בלילה, אין לך מה לקנות לאוכל, אתה הולך ברחוב כל יום, אין לך דולר, יש לך מרצדס ואין לך כסף לדלק, מה שווים החיים שלך? אתה לא יכול לעשות כלום. אתה רוצה ללמוד תורה בישיבה, כבר אין לעשירים כסף לתמוך בישיבה. אין לישיבה כסף, אז אפילו בן אדם כבר ירצה ללמוד תורה לא יכול. מילא היו נותנים לו איזה $1,000 בחודש כדי שיהיה לו ללחם וחמאה. גם זה כבר אין. מה יקרה? מה השלב הבא? העשירים הכי גדולים פה באמריקה התמוטטו. אז הם היו נותנים מאות מיליוני דולרים לישראל לישיבות. עכשיו לא נותנים, אין, הפסיקו לתת. אז בינתיים הישיבות עוד לא התמוטטו, כי זה רק חודש-חודשיים. מה יהיה עוד 6 חודשים? כבר לא יהיה תורה. כבר לא יהיה ישיבות. כל כך הרבה בנינו ישיבות, מקוואות, בתי כנסת. מי יחזיק את כל זה? הכל משען על יהדות אמריקה. ויהדות אמריקה, כמו שהוא נתן לנו דוגמה מאחד, יש כמו אלפים. הפסידו. בארץ, המיליארדרים של ישראל, כולם בצרות. כולם בצרות. גיידה מק פשט את הרגל. יקלו לו הכל. עוד מעט החליפה יורידו לו. הכל יקלו לו, צו יציאה מארץ הוציאו נגדו היום. הוא לא יכול להציין, לביוב פשט את הרגל. גמרנו, החברה שלו התמוטטה לאפס. אפריקה ישראל. שרי אריסון הפסידה $1 ביליון עם החברת ספנות. לקחו להם את הליין אוף קרדיט. בנק הפועלים בצרות, הפסידו מאות מיליונים. עוד מה תשמע עוד, זה אתה לא יודע על כולם, יש כאלה מתאמצים להחביא את זה. אז אלה של הארץ גם בצרות. הכמה שיש בישראל, ה-10-20, הם בצרות. ופה כולם בצרות. אז מה יהיה? כבר תרצה ללמוד תורה. תגיד, אתה יודע מה? בסדר, לא רוצה, לא רוצה להיות עשיר. תן לי רק לחם וחמה, גם זה יהיה משימה קשה. אדם ירצה לשאול ללמוד תורה, למה? שהיה לא לקחתם. זה מה שכתוב בתורה. תחת אשר לא עבדתם את השם אלוקיכם בשמחה. מתי בן אדם מתעורר? שהוא מפסיד מה שהיה לו, הוא לקח את זה כמובן מאליו. יש לו הכל, הוא התרגל. יש לו בית, אוטו, בא, מניע את האוטו, נוסע. מתי אמר תודה להשם, יש לי אוטו? אז 100 פעם בחודש אני שם דלק. אמר תודה להשם, וואה, מזל שיש לי דלק. אם לא, איך אני אסע, איך אני אבוא לישיבה, איך אני אלך לפה, לחתונה, איך? זה דברים שכבר, מה זה דלק? רבה, הגזמת? מה זאת אומרת תודה שאני הולך?
מה זאת אומרת, תודה שיש לי חליפה, מה, להוא אין, לגוי אין חליפה, ולהוא אין... לקחו את זה כמובן מאליו, פתאום עכשיו אנשים יחשבו פעמיים, דברים מינימליים אין לי, והמיסים עולים, ואף אחד לא אכפת לו. אתה לא יכול לשלם את המיסים על הבית, שמים לך עיקול על הבית, אתה לא יכול לעשות כלום, מה תעשה? מה היה, מה שקורה פה? לא יאומן כי יסופר. זה המציאות. הכל בגלל העבירות. העבירות שלנו גרמו לכל זה. אם עם ישראל היה צנוע, ענב, עמל בתורה, חי בפשטות, חתונה, זה היה חתונה של כמה אלפי דולרים, לא צריך את כל ה... יש איזה אחד עכשיו, תלמיד ישיבה 10 שנים. שומעים? תלמיד ישיבה. חודשיים, אין לו דקה מנוחה, הוא מכין את החתונה שלו. שומעים? הנסיך, הטווס, עזב כמעט את כל מה שהוא היה עושה. I'm busy with the wedding. חודשיים מכין חתונה, שבטעות לא מישהו יגיד שהחתונה שלו לא הייתה הכי מפוארת. אחד כזה יכול שיהיה לו ניסויים טובים, נו, אני שואל אתכם. זה יהודי, תלמיד ישיבה? בושה וחרפה. בושה וחרפה. שהתזמורת שלו תהיה הכי מוצלחת. שיהיו הפרחים הכי מיוחדים, שהחליפה תהיה 100%, שלא יהיה איזה קמץ. מילא היה איזה פלגמט שלא יודע מה זה תורה, נו מה הוא מסכן, מה הוא יודע? אחד שלומד 10 שנים בישיבה? לומד גמרא כל יום, ככה הגיע לכזו שפל המדרגה? אמרתי לו, תיזהר לו לעשות חתונה מפוארת. אומר לי, I can't help it, זה לא בידי. וההורים כבר שולטים על הכל, ההורים שלו, ההורים שלה. אבל למה אתה לא מאמין בסנם, אתה אומר שהכסף חבל שכסף ואין לך חתונה גדולה? כאילו זה חבל לכסף? בטח, זה בל תשחית גמור, מה? חוץ מזה שזה גאווה, זה דבר ראשון. גאווה ורושם. דבר שני, $500,000 שיבזבזו באותה חתונה, היו יכולים לעשות חתונה נורמלית ב$50,000? לא חצי מיליון. $450,000 היו עושים 100 מיליארד מצוות. בכסף הזה שיתנו לישיבות ולעניים שלומדים תורה. מה יותר טוב לקדוש ברוך הוא? שירקדו עם חליפות של $10,000 בלילה ויעשו ככה לצלילי המוזיקה באיזה שעתיים, כן, כמו גויים, הכל שם שו, כאילו יהודים חרדים, גלת כושר. הרי על מה עם ישראל נגזר עליו שואה בזמן המן? על מה? אתם לא יודעים, אנשים לא יודעים על מה? על זה שבאו למסיבה של המלך. זאת אומרת, ג'ורג' בוש, היום בבית הלבן, רוצה לעשות מסיבה, והוא מזמין את כל היהודים שיש בניו יורק, נגיד 5 מיליון, כל יום יבואו 100,000 לביקור, יאכלו סושי, יאכלו, הכל גלת כשר, ממילמרט, הכל. גלת כשר. מה? הרבנים יגידו, מצווה ללכת, קידוש השם, הוא עושה מסיבה. מה זה? על זה הקדוש ברוך הוא אמר, עם ישראל גמר. המן הוציא, גמרנו, ככה זה היה בשמיים. למה עושים פורים כבר 2400, 2500 שנה? למה? כי זה היה נס שעם ישראל כבר נגזר עליו מוות על כולם. אחד לא היה נשאר, כולם ימותו. על מה? השתתפו במשתה של אותו רשע. זה לא בגלל שזה משתה של אותו רשע. אותו רשע עשה להם כבוד, הביא להם גלת כשר. בהשגחת הרב הראשי, הרבנות הראשית. אז מה היה הבעיה? אתה רוצה להיות כמו הגויים. מסיבה, יהיה סושי, יהיה הזמר הזה, המפורסם, יהיה ההיא, יהיה ההוא, יהיה... אתה שמעת? אתה שמעת איפה היה החתונה? בן אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, מעניין אותו השטויות האלה. בן אדם כזה שאוהב את הקדוש ברוך הוא, מתכונן חודשיים לחתונה, הולכים לסידור כזה ולקלה ושיתמיד את הזה והצלם ואיזה וידאו יהיה וכמה תזמורות יהיו, גועל נפש. ממש להקים מהם. אמרתי לכם, שחילוני עושה את זה, הקדוש ברוך הוא בז לו, אומר מסכן, מה הוא מבין? הוא לא למד תורה. בסדר, זה המנטליות שלו. שחרדי עושה כזה דבר, זה שואה. זה כבר דבר חמור. ואם היה אחד, נו מילא, שימו לב, אתן לכם דוגמה, בלי להזכיר שמות. יש איזה מישהו עשיר, המבין יבין, מי שיבין יבין, אל תגידו שמות, במיוחד שזה מצולם. יש אחד שהוא דווקא בעל צדקה, אומרים עליו שהוא בעל צדקה. הוא אחד מהעשירים בעם ישראל, מיליארדר לכל הדעות, היה.
הוא חי חיים יחסית צנועים עד לא מזמן. יום אחד נכנס בו ג'וק, הכניס לקנות לעצמו בית, מה זה מפואר, בלחיצת כפתור הבריכה יוצאת מהסלון, בית טירה עולמית, אומרים שזה עלה לו איזה 80 מיליון דולר. שומעים? ברגע שהוא קנה את הבית הזה, הכל התמוטט לו, כל העסקים שלו, הכל הלך לעזאזל. נגד כל הסיכויים, הוא היה אחד המבריקים בעולם הביזנס, זגדו לו. הוא היה מראה טלפון אחד לבנק, 20 מיליון דולר במקום, בוא כך, הצ'ק מוכן, לא צריך אפליקיישן בכלל. עכשיו, כבר כולם רועדים, מושקעים אצלו עשרות אלפי אנשים, רועדים, לא ישנים בלילה. כל הזמן הוא מרגיע אותם, אל תדאגו, אני אעמוד בהתחייבויות שלי. מה הפיל אותו הבית הזה שהוא קנה? הקדוש ברוך הוא אמר, אתה שומר שבת, אתה יודע מה זה תורה, מה זה ענווה, כל יום לומד את זה, קורא את זה, בא לבית הכנסת, שומע דרשות, באים אליך רבנים, ישיבות וזה, הלכת לבזבז 100 מיליון דולר או 80 מיליון דולר על בית, אני לא מסוגל לראות כזה דבר. לא מגיע לך שיהיה לך כסף, הלך הכל. זה לא אומר שהוא לא יעלה אותו חזרה עוד שנתיים, שלוש, אחרי שהוא ילמד את הלקח. השאלה אם ילמד. רוב האנשים לא לומדים את הלקח, מתחילים תירוצים. I made a mistake, bad decision, wrong timing. יש להם הרבה תירוצים. אף אחד לא גבר להגיד, חטאתי. חטאתי. הקדוש ברוך הוא בא, שולח לשאול המלך את שמואל הנביא, להגיד לו שהוא חטא, שהוא לא הרג את כל עמלק. השאיר אחד מהם חי, אגג. שאול לא אומר, לא מודה. תירוצים, עם, הצון, הצון שווה מיליונים, תירוצים יפים. מה הוא אמר? אני רוצה להקריב את הצון הזה להשם. אני ככה, נתן תירוצים בבית משפט בתל אביב, היו מזכים אותו על בטוח, כן? השמואל קרא ממנו את בגדו, אמר לו, השם קרא ממך את הממלכה. הקדוש ברוך הוא שלח את נתן הנביא לדוד המלך. שומעים? נתן הנביא נותן לו משל, כבשת הרש. בסוף דוד המלך אומר לו, בן מוות הבן אדם הזה. אומר לו הנביא, זה אתה. מה שעשית עם מוריה החיתי, עליך, הקדוש ברוך הוא כועס. מה אמר דוד המלך? על המקום, חטאתי להשם, חטאתי. על המקום, לא תירוצים. דוד המלך היה לו 100 תירוצים. מה, בת שבע הייתה זיווג שלי מלידה. זה נכון. היה לה גט, זה נכון. הוא מורד במלכות, זה נכון. היה מותר לי להרוג אותו בחרב. שלחתי אותו למלחמה לראות מה השם רוצה, והשם הרג אותו. היה לו 1,000 תירוצים. לא, אין, זה הגדולה שלו. על המקום חטאתי להשם. תראו את התהילים. מה זה תהילים? כתוב שדוד המלך מילא כל לילה כוסות בדמעות, כוסות, כוסות מהדמעות שלו. דוד המלך, כל התהילים, מה זה? תחנונים, חטאתי השם, הרני נא דרכך, הודיעני את כבודך, הרני, הרי לי, כל מה כל התחנונים של דוד המלך? השם, תעזור לי לראות את האמת, להתקרב אליך. תראו, יעקב אבינו, אחד הדברים שהם מאוד מדהימים, ממש מדהימים. דוד המלך, יעקב אבינו, הוא הולך בהר המוריה וחולם חלום. מכירים, נכון? לא, יעקב אבינו. סולם מוצב ארצה מהשמיים, מלאכים עולים ויורדים. כשהוא מתעורר מהחלום, אז מה הוא אומר? מה המשפט הראשון שהוא אומר? אתה ידעתי כי המקום הזה הוא שער לשמיים. זה מקום חשוב. ומה הוא אומר? ואנוכי לא ידעתי. מה פירוש? איך ישנתי במקום שהוא שער לשמיים? שם הרי יבנה בית המקדש, שם הייתה עקדה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, תראו איזה דבר מדהים יש פה. באותו חלום הקדוש ברוך הוא בא לו ליעקב, אומר לו, אני אשמור עליך, אני אציל אותך, אני אהיה איתך בכל אשר תלך. הוא מתעורר מהחלום, השם הרגע אמר לך שהוא אוהב אותך יותר מכל בן אדם אחר בעולם. בן אדם ששומע עכשיו בחלום שהשם אמר לו, אתה אהובי, אני איתך, אני המגן שלך. מה היה עושה? רץ כמו משוגע, צועק ברחובות, השם דיבר איתי, השם אמר לי, אני, השם אוהב אותי. הוא בא לאשתו, יוצא מדעתו מרוב שמחה. מה עושה יעקב אבינו? מצטער. על מה?
שהוא ישן במקום קדוש, ביזה את השם. שומעים? כאילו נרדם בבית הכנסת. שומעים? אומר, איך ישנתי במקום הזה? מה אתה דואג? הרגע של שתי דקות השעה, אתה מסודר. אתה, אני מת עליך. מה מטריד אותו? משה רבנו, תראו דוגמה. משה רבנו היה נסיך. יוצא מהארמון, כולם מצדיעים לו. הנסיך? נסיך של מצרים. שרתים הולכים איתו, כרכרה, סוסים. עכשיו הוא מבין, הוא מתחיל להבין בתור ילד שהעם שלו עבדים. מה אכפת לך? אתה נסיך. מה אני אעשה? מה אני הקדוש ברוך הוא? מה אתם רוצים ממני? ואני שר הכל נסיך, אורח בארמון. מה? מאומץ. אני לא בן של פרעה. יגיע ויגיע ויגיד לו, אבא, תשחרר אותם. אני עושים לי טובה, אני לקחו אותי מהאגם, אני בא נסיך. עדיף לשתוק, שלום עלייך נפשי, אני מסודר, לא? מה הוא עושה? הוא הולך איפה שהם עובדים כל יום. מה הוא עושה? אתם יודעים את הסיפור, לא? מה עושה משה רבנו? מרים לבנים. בא עם הבגדים של הנסיכות, מרים לבנים, עוזר להם. בוא, הוא נפל, מרים אותו, ככה עושה. נסיך. אני שואל שאלה. משה היה לו תקציב, נסיך יש לו כסף, יש לו משרתים, אין לו בעיה. שלח 20-30 משרתים כל יום עם אוכל, עם כסף, לעבדים, תן להם $100 לכל אחד, חסר לך כסף, שלח תרומות, יש לך כמה כסף שאתה רוצה. תבוא לפרות, תגיד, תן עוד $1,000,000, אני רוצה לקנות את זה משהו. שלח את הכסף, שלח להם כסף, יותר טוב. אמר לא. לפעמים באים פה לעשירים, אוקיי, קח צ'ק, עזוב אותי. לא, מה קח צ'ק? בוא תעזור בעצמך. לך, תלך, תעזור בעצמך לעניים, תביא להם את הארגז. לא, זה לא בשבילי, מה אני בנקאי. קח צ'ק. צ'ק זה קל, יש לו $100,000,000, נתן לך $1,000, עזוב אותי. אתה מתפעל, וואו, נתן לי $1,000. הקדוש ברוך הוא בז לו, מה נתן לך $1,000? יש לו $100,000,000, בגלל זה עכשיו כבר אין לו, אפילו 90, אפילו 50, הרד הכל. עכשיו הם בוכים. למה לא נתנו? לפחות הייתי נותן צדקה, גיבור. גם אדם עכשיו קיבל טיקט. אז מה הדבר הראשון שהשטן מביא לו בראש? לפחות זה היה הולך לישיבה, תראה, זה הולך לאלה בארלם, שותים בירה ומשחקים קלפים. אז מה אוכל לו את הלב? לא רק $100 שהוא מפסיד. למי זה הולך? אז הוא אומר, לא אכפת לי, אני אתן 200, שילך לישיבה. למה אתמול לא נתת לישיבה? התחננו שתיתן 100. עכשיו שזה עבוד, אז אתה אומר, טוב, במקום שילך אליהם, שילך לישיבה. גיבור. זה לא ניסיון. זה כמו אחד שעכשיו איבד את הכסף, אז הוא אומר, אך, הלוואי שאחי ימצא את זה. אז אנחנו רואים, תראו דבר מעניין. משה רבנו הולך, מפסיד את הנסיכות שלו, נאלץ לברוח ממצרים, בגלל שהוא נושא בעול עם חברו, עם אחים, אחים שלו, למרות שהוא גדל במנטליות מצרית, והם עברים, זה כמו באמריקה, אתה בווייט האוס, אבא שלך זה סגן נשיא, מה לך ולישראלים עכשיו שבאו, תלך לפנסילבניה לכלא להציל אותם שם מהאימיגריישן? אתה נשיא, אתה איש חשוב בווייט האוס. מי, הוא ילך שם, יעמוד בבית סוהר, וילך יביא להם להניח תפילין? לא. זה לא בשבילי, אני אנסה להשתדל. הוא הלך, הפסיד את הקריירה שלו. על מה? בגלל שהיהודים סובלים, בגלל שהרגו יהודי. בגלל זה הוא נהיה מנהיג, מה אתם חושבים? סתם בן אדם פתאום נהיה מנהיג? איך משה נהיה משה? בגלל זה הלך לנקות את הצורה של הכבשים. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע מה, אתה משהו מיוחד. לך מתאים, והוא נהיה המנהיג הכי גדול בהיסטוריה. המציאות שלנו, כל המציאות, תראו, אני אתן לכם דוגמה. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה לא תיכנס לארץ. הוא מביא אותו להר, מראה לו את כל הדורות בעם ישראל. ראה אותנו יושבים פה עכשיו מדברים בשיעור הזה, הכל ראה. אז משה ראה הכל, ביום השני, הקדוש ברוך הוא הרי ברא את הגיהנום. כתוב שהקדוש ברוך הוא פתח לו את הלוע של גיהנום, והוא ראה מה קורה שם לרשעים. כתוב שהתחיל משה רועד, היה רועד, עד שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו, תירגע, שם לא תבוא, לא תעבור משם אתה, הוא לא נרגע. אז עכשיו תראו דבר מעניין, משה התחנן לקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ, הקדוש ברוך הוא אמר לו, די, רב לך,
מספיק. רב לך, יש לך מספיק זכויות, אתה לא צריך להיכנס לארץ. הרי משה רוצה לקיים כמה מצוות שהוא לא יכול לקיים בחוץ לארץ, שאפשר לקיים אותם רק בארץ. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, מספיק, אתה מסודר, אל תדאג. מצוות, יש לך מספיק. אז משה אומר, תכניס אותי כפרה, שישחטו אותי, ויאכלו את הבשר שלי בשולחן שבת, הצדיקים. כשיאכלו, שישחטו אותי, לפחות אני אבוא על שולחן בארץ ישראל. אני אהיה פרה בארץ ישראל, עדיף לי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, לא צריך. תכניס אותי כציפור. כל מה שאמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מספיק, אתה מסודר. אני שואל שאלה. משה רבנו, תשמעו דבר מעניין. הרגע הקדוש ברוך הוא אמר לך, אתה הולך לגן עדן. יש מקום יותר טוב? מכניסים, אתה לא נכנס בגיהנום. ישר עולם הבא, גן עדן אתה מסודר. מה אתה מתחנן להיכנס לארץ? מה יש לך לעשות בארץ? אתה רוצה להריח את החוף שבתל אביב, את חוף הים? מה אתה רוצה? ללכת להרי הגולן? אומרים לך, יש לך כרטיס, חביבי, הנה, כך, כנס לגן עדן. מה הוא רוצה? לא, לא, תן לי להיכנס לארץ. בשביל מה? מה הולך פה? אם עכשיו יבוא הקדוש ברוך הוא אל אחד מכם, יגיד לך, אחי, יש לי עסקה בשבילך. היום זה היום האחרון של חייך, לך תגיד שלום לכולם, כך הנה אתה מוכן. אתה נראה, היום אני הורג אותך, עוד מעט בתאונה קטלנית, 10 שניות של כאבים, אתה נכנס לגן עדן וגמרת את התיקון שלך. מי לא יסכים? להמשיך. יוסי שריד הראשון שיגיד. הוא יגיד, מה, אתה רוצה להשאיר אותי חי עד הערב? תהרוג אותי עכשיו, מה זה? תודה על הנדיבות שלך, שאתה נתן לי עוד. לא צריך, קח אותי עכשיו. מה, אני עד הערב? פתאום הוא נהיה צדיק. למה? שברוך הוא דיבר איתך. זה לא איזו הבטחה מאיזה בבא מדומה. הקדוש ברוך הוא אמר לך, הנה, תאונה ואתה בא לגן עדן. תבקח איתו, תגיד לו, רגע, ומה יהיה עם הבניין? מה, אני באמצע העסקה? עשיתי אפליקיישן לגרין קארד. מי אכפת לו מזה? לא, אני תכננתי לראות את זימבבואה, עוד לא הייתי שם. אני באמצע טיול, עוד לא ראיתי את הניאגרה פולס. מה יגיד בן אדם לקדוש ברוך הוא? מה משה עושה? מתווכח. לא, לא, תכניסתי לארץ, כפרה. מה רואים פה? תראו מה זה בן אדם גדול. שואלים המפרשים, למה? למה משה כל כך התחנן? 515 תפילות. כדי שרצה עוד שנה, עוד יום, לשרת את הקדוש ברוך הוא. זה היה כל הבקשה שלו. תן לי להיות עבד שלך עוד כמה ימים, עוד שנה, עוד שנתיים. עזוב גן עדן. בסדר, גם זה יגיע. בינתיים, לא שכר, לא כלום. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך. חלס, אתה מסודר. אתה לא צריך כלום. מה, הגעת לפסגה? רב לך. אמרנו, אתה מסודר, אין לך מה לדאוג. מה הוא אומר? לא, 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 לא רב לי. תן לי לשרת אותך בחינם. חינם. רוב האנשים שמתפללים, מה עושים? תן לי זה, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. כמה אנשים מתפללים בתפילה אומרים להשם, אל תן לי כלום. לא רוצה כלום. רק תן לי להיות קרוב אליך. להיות צדיק, לא להכיס אותך, לא לאכזב אותך. זהו. לא רוצה כלום. לא מכונית, לא בית, לא סמיכה חדשה, לא שעון, לא עניבה, לא כלום. מה, מה? גם לא יהיה אוכל? גם טוב. יהיה רעבים. כמה כאלה יש? אם היום תחבר מכשיר לתפילות של האנשים, תתבייש. תתבייש. איך כל התפילה? פרנסה, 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 מה יהיה? העסקה, ביזנס חלש, איפה הקליינטים? פרנסה, שם, מה קרה? תן לי עוד הזדמנות, תן לי זה, תמצא לי עבודה, פרנסה, הכל פרנסה. רק על זה מתפללים. פרנסה, לפעמים על בריאות, אם יש בעיות בבריאות. מה עוד מתפללים? כמה מתפללים שבאמת יבוא משיח? אני אגיד לכם, יש שני סוגי אנשים. יש אנשים שמתפללים שמשיח יבוא, ויש אנשים שלא מתפללים שמשיח יבוא. אלה שמתפללים שמשיח יבוא, למה בדרך כלל הם מתפללים שמשיח יבוא? שיגאל אותם מהאיסורים, הגיעו מים עד נפש. מה עדיף? להתפלל שמשיח יבוא, כי כבר נמאס לך מהמורגג' ומה-IRS ומכל הטראפיק, ואין לך פרנסה ואין לך זה ויש לך צרות והילד שלך משגע אותך, אתה רוצה להתפטר מכל זה, בגלל זה אתה רוצה משיח, או שאחד שלא מתפלל בכלל למשיח, מה עדיף? אחד שלא מתפלל בכלל. זה לא המטרה של משיח, שיגאל אותך והצרות שלך. המטרה של משיח זה שיגמר צער השכינה.
שהעולם יהיה מתוקן במלכות שדי. מה אומרים בעלינו לשבח כל יום? לתקן עולם במלכות שדי, להחזיר את העולם למצב האידיאלי שהוא היה לפני החטא של האדם הראשון. זה המטרה של משיח. לא בשביל שיפסיק לך המורגש או שתיגמר המלחמה. זה סתם, זה דברים שוליים אלה. מה? זה הטעות של האנשים. מה? הרבה חילונים אומרים, רבי, מתי כבר יבוא משיח ויגמר הסיוט הזה עם הערבים? שזה אתה רוצה משיח? יש כאלה, הם כל כך רוצים משיח, והם לא יודעים שכשמשיח יבוא הם יראו אותו רק ב-CNN. כמה דקות ויש שלג ונגמר הכל. חושבים, אנשים חושבים, מה, משיח יבוא, אני מובטח לי שורה ראשונה, אני יש לי כרטיסים ב-VIP, עשיתי רזיביישן קודם, רבי. המשיח יבוא, אני יושב שורה ראשונה בהיכל הספורט, שיקבלו אותו, יש לי כרטיסים, שוריין אני. כן? היה איזה רב אחד בארץ, הוא בא לארץ, לפני קום המדינה זה היה. אז יום אחד הוא ישב בחדר, פתאום היה כזו מין סירנה חזקה כזו, אש כזה. על המקום הוא התעלף. אחד הצדיקים, הרעירו אותו, מה קרה כבוד הרב? איפה הוא צועק? איפה הוא משתולל? איפה הוא? איפה מי? איפה המשיח? איזה משיח? מה משיח? שום דבר אין. אז מה זה היה השופר הזה, הרעש הזה שהיה? מתחילים לחשוב איזה רעש, פתאום הבינו... הרי בדיוק באותו יום התחילה הרכבת הראשונה שהייתה בארץ. לא היה עוד רכבות בארץ. הנסיעה הראשונה של הרכבת, אתם מכירים את התרועה של הרכבת. רעש כזה. הוא אף פעם לא שמע כזה רעש חזק. איך אפשר לעשות כזה רעש? לא היה מקובל. לא כמו היום, יש לך כל מיני מפעלים, מכונות, קולות. עולם פרימיטיבי לפני 70, 80, 100 שנה. פתאום הוא שמע, היה בטוח שזה שופר של משיח. אז אמרו לו, בסדר, נגיד שחשבת שמשיח בא, למה התעלפת? מה אתה רועד? תשמח. מה הוא ענה? איך אני יכול לקבל את פניו? אנחנו מסודרים, משיח בא, אני שורה ראשונה. מהבושה, בן אדם יברח למדבר יהודה, יחפור בור באדמה, יתחבא חודשיים. למה? הבלוף של העולם הזה כבר ייגמר, גמרנו. אין יצר הרע יותר. כתוב שמשיח בא לא מקבלים גרים יותר, למה? מה, עכשיו אתה בא להתגייר? גם ערפאת התגייר שיבוא משיח, מה? כולם, מה? אוסמה ישים פירות. מה אתם חושבים? מה? חוכמה. ועכשיו כל העולם ראה את האמת. ראו שג'י-סי זה באמת ג'י-סי פני. זה מה שראו. ראו שמוחמד עבד על כולם בעיניים. ראו את הכל. אז עכשיו מה נשאר? מה נשאר? שלח לי את שלשום איזה קומר מפקיסטן שאלות. מפקיסטן שולח לי אימיילים. שומעים? הוא כבר התחיל להבין שהדת שלהם זה בלוף, אז הוא שולח עוד שואל לי שאלות מהתורה. מה לעשות? איך לעשות? כן, יכול להראות לכם את זה. יש לי את זה פה במחשב. זה שאלות? שאלות. הוא שאל אותי, הוא אומר שיש איזה אחד בפקיסטן שרוצה להתחתן עם האחיינית שלו. דוד. והוא אומר שעושים להם בלגן גדול שם, לא מסכימים. והוא אומר שהם מאיימים בכנסייה, שאם לא ייתנו להם להתחתן, הם יתאסלמו. זה מה שהוא כותב לי, הוא אומר, תציל אותי, תראה לי מה דעת התורה על זה, אם מותר או לא, יעני שאם כן, שהוא ימנע את ההתאסלמות שלהם, זה מה שעובר לו בראש. אז שלחתי לו מקורות, שזה מותר, אין שום בעיה, וזה רק, זה לא נהוג. יהודים לא מתחתנים דוד, אבל מהתורה, מרדכי היה דוד של אסתר, אברהם, כן, זאת אומרת, יש מקורות שדוד מתחתן עם אחיינית. גם בני דודים מותר. עם דודה אסור. זה משהו אחר. דודה אסור, אבל דוד מותר. רק מה כתבתי לו, כבר 2000 שנה לא ידוע על אף אחד שהתפלל עם אחיינית שלו. שהתחתן. כן. אני מכיר בארץ שיש. יש כזה דבר? לא מצאת. דוד? דוד? בן אחותו. זה נדיר מאוד. אתה יודע, אני מכיר אותך מלא בו. זה, לא. והתחתן עם הדוד שלו. אוקיי. כן, ונחמה לייבוביץ'. אני רואה שאני חי בדמיונות, אם ככה. יש כאלה דברים. אי אפשר למנוע, מה שהתורה מתירה, גמרנו. דרך אגב, חז"ל גם אמרו שזה משובח. זה היה ככה בזמנם, למה? כי בזמנם לא היה עולם כמו היום, לא היה תקשורת, לא היה מכוניות. אז אנשים חיו משפחות משפחות, כמו שבטים. 100 איש באזור הזה, זה הם כולם משפחה, דודים, אחים, אחיות, כולם חיים באזור אחד.
אלה, רחוב הזה, זה המשפחה הזאת. אז מה היה קורה? היית גדל עם הבני דודים והדודות שלך, זאת אומרת, לא היית מכיר אחרים. ואי אפשר היה כמו היום, טלפונים, פקסים, בירורים, תמטלפן, שולחים לך עליו דוח. אז היית מכיר את הבנות דודות שלך, או היית מכירה את הדוד שלה. אז הכל במשפחה, אז מעדיפים להתחתן עם מישהו שמכירים. אמן, מובן את העניין? אז ככה זה היה, אבל היום זה לא נהוג. בכל אופן, סיכמנו את העניין הזה של הנשיא, אין לכם מה להתעסק בדברים האלה, עוד פעם. כל הדברים האלה צריך להתעסק בתשובה, במעשים טובים ובעיקר בלימוד תורה. עכשיו תדעו לכם דבר אחד, הניסיון של השנים הקרובות כנראה, כמו שזה נראה, זה לחיות בצמצום. ממש רק במה שחייבים. איך הרב אדרת אמר? אל תקנה מסטיק בסופרמרקט. זה לא משנה, יש לך מיליונים בבנק. מסטיק, אל תקנה. גם על זה אתה עלול להצטער. מסטיק, מה זה מסטיק? קודר? כמה עולה מסטיק? אל תקנה כלום. אנחנו לא יודעים לאן זה יתפתח. דבר אחד ברור, שהמצב כזה חמור כנראה לא היה בהיסטוריה של ארצות הברית כבר 300 שנה, 500 שנה, ולא היה כנראה מבריאת העולם כזה דבר. ב-1929. לא היה משבר חמור כמו עכשיו. המחשב עכשיו הרבה יותר חמור מ-1929. הוא לא שומע. לשאול שאלות מותר, רק לא לדבר בזמן שאני מדבר. בבקשה. אני אגיד לך למה, בגלל שאדם לא יודע מה יהיה מצבו. יכול להיות שפתאום תוך כמה חודשים הבנקים יהיו בכאלה נפילות שכבר לא יהיה איפה לשים את הכסף. אז עכשיו בן אדם לא יהיה לו זמן להוציא כסף, אי אפשר להוציא מהבנק כמה מזומן שרוצים. נגיד אדם יש לו מיליון דולר בבנק, פתאום הוא יבין שבעוד שבוע לא יהיה יותר בנקים פה. אז מה הוא יעשה? הוא יבוא לבנק, יבקש 9,000 דולר או 10,000 דולר, יתנו לו 10,000, בא מחר מבקש 10,000, שבוע ימים הוציא 70,000 דולר, גמרנו, לקחו לו את כל המיליון, כמו שהיה בארגנטינה לפני כמה שנים. גמרנו, הלך כל הכסף. חבר שלי, אשתו ארגנטינאית, היא הייתה אצלנו איתו בשבת, והיא סיפרה ש3.5 מיליון דולר גנבו להם מהחשבון בנק בארגנטינה. והיא ראתה איך מסעיות מלאות במזומן יוצאים מארגנטינה, מלאות בכסף, מסעיות, עוברות את הגבול ובורחות. למה? נהיה אנדרלמוסיה. מה קורה? ברגע שהשלטון קורס, פתאום ה-FDIC מודיע, אין לנו כסף לבטא, אין לנו לשלם יותר. יש יותר מדי בנקים פשטו את הרגל, אין לנו כסף בקופה. אין מה לעשות. אז יהיה מצב של כל הקודם זוכה. מה יקרה? המנהלי בנקים, נגיד עכשיו אתה יושב בסניף של סיטי בנק, יש לך כך וכך כסף שם, מה הוא יעשה? הוא יגנוב את כל הכסף הזה ויברח מהמדינה. הכל הוא יגנוב. מה שהוא יצליח הוא יגנוב. הוא יודע שכבר גמרנו, המדינה הזאת עבודה. אז יברחו. אז מה אתה עושה? היום אתה מבוטח, אתה אומר, עבדתי, יש לי חסכונות, כלום. יש לך פנסיה, פתאום State of New York יודיע לך, הלך ה-Social Security. מה הלך? שילמתי 20 שנה. הלך הכסף, אין לנו. מה נעשה? מה עדיף? שניתן לך כסף והמדינה לא יהיה כסף ללחם, לכלום? המדינה לקחה את הכל, והמדינה תיתן תלושי מזון, כמו שהיה בקום המדינה. מה עשו בקום המדינה? עמדת כל היום בשביל לקבל שק קמח בתור. זה צפוי להיות פה? יכול להיות פה כזה מצב, אתה לא יכול לאן זה יתפתח. עכשיו המצב הוא רק בהתחלתו, מה אתם חושבים? כל המשבר הזה זה כולה 6 חודשים. בשישה חודשים כל המוסדות במדינה הזאת נפגעו. הכל. וזה רק ההתחלה, מה יהיה עוד מעט עם איראן? אם יצטרכו עכשיו מלחמה באיראן. הרי אם ייתנו לאיראן פצצת אטום בכלל, כבר, זה כבר יהיה... אז עכשיו צריכים מלחמה, מלחמה זה עוד מאות מיליארדים, מאיפה יביאו? אז ידפיסו עוד, מדפיסים בלי הפסקה דולרים. אין רגע מנוחה למכונות. זה בכלל נס שהדולר הזה 3.70. הסיבה שהדולר הוא לא נפל לגמרי זה בגלל שכל המטבעות האחרים בעולם גם כן קרסו. כי כבר המטבע היפני נפל, השקל נופל עכשיו, היורו נופל, הכל נופל, אז הדולר הוא גם נופל, אבל כולם נופלים, אז נשאר אותו יחס. אבל אם היה כמה מדינות חזקות בעולם, הדולר היה יורד לכלום, לא היית קונה בוטן. היית בא לאירופה, דולר, בוטן היו נותנים לך. הוא אומר, מה זה, אני עובד כל היום, מרוויח 100 דולר, יתנו לי 100 בוטנים? עבדתי 10 שעות כמו חמור? זה מציאות, מה אתם חושבים? אנשים ממדינות העולם השלישי שהיו באים לאמריקה, רק אחד ממיליון היה יכול לקנות כרטיס בכלל. מי היה יכול לבוא לאמריקה?
הכסף שלו לא שווה כלום, הוא עובד כל החודש, $20, קבל מזכורת. ככה זה היה, סיני רצה לבוא לאמריקה, איך הוא יקנה כרטיס? כרטיס עולה $1,500, הוא מרוויח $20 בחודש. אז אחד מ-100 מיליון יכול להרשות לעצמו, נגיד שהוא ממש עשיר בסין, הוא יכול לקנות כרטיס. מי יכול לבוא? זה המציאות עכשיו. ככה היה, או מדינות מדרום אמריקה, איך הוא יכול לבוא לאמריקה? הוא רק ינחת פה, הוא מפסיד ביום הראשון את מה שהוא הרוויח כל השנה. כל השנה הוא עבד במקסיקו, רק להיות פה בניו יורק יום אחד, לילה במוטל וארוחת ערב או בוקר, הלך לו שנה עבודה. זה המציאות, מה? ככה המציאות של העולם. אז עכשיו יכול להיות הפוך, שהמצב פה יהיה כזה חמור. רק מה? הדבר היחיד שבינתיים מחזיק את המדינה הזאת, שכל המדינות האחרות תלויות באמריקה, שהם יקנו מהם דברים. אז אם אמריקה נופלת, הם גם כן נופלים, כי אין להם למי למכור. השבוע הורידו את מחירי היעלומים ב-5%. כל העולם, כל יעלום, יעלום היה שווה $1,000,000, עכשיו ירד ביום אחד, על המקום ירד ל-950, הערך שלו. ירד ב-5% רשמי, הראש של המחירים של היעלומים הודיע בחדשות, אני מוריד את כל מחירי היעלומים בעולם ב-5%, טריליונים של דולרים, אנשי היעלומים הפסידו ברגע, יש להם מכרות, יעלומים, הכל ירד, זה רק ההתחלה, אמרו לו, מה אתה משוגע? מה אתה מוריד את המחירים? אז מה הוא אמר להם? גם ככה אליו קונה, לא קונים. אולי זה יזיז משהו. עוד חודש הוא יחזור, יגיד, רבותיי, 5% לא מספיק, צריך להוריד עוד 15%. אתם יודעים, בשואה, אנשים לא יודעים, אתם יודעים מה הבעיה שלנו? אנחנו לא יודעים היסטוריה טוב. אם היינו לומדים את ההיסטוריה של 100 השנה האחרונות, היינו מבינים את החיים אחרת. אתן לכם דוגמה, הרב לאו, אתם מכירים אותו, הרב הראשי של... איך הוא ניצל? בזכות מה יש לכם היום בארץ את הרב לאו? בזכות מה? דרך אגב, הוא היה מסדר קידושין שלי, הרב לאו. אבל איך הרב לאו ניצל? אמא שלו ראתה את הנולד, ואתם תבינו, אבא שלו היה הרב הראשי של העיר באירופה, הרב הראשי. אבא שלו יכול היה להתחבא, היה לו מחבו. אבא שלו אמר, אני לא אתחבא. לא היו תופסים את אבא שלו, היה לו מחבור שבחיים לא היו מוצאים אותו. הוא יצא בכוונה ובא הסגיר את עצמו. למה? הוא אמר, אם אני אתחבא בשביל לתפוס את הרב הראשי, הם לא יעזבו, הם יחפשו בכל העיר, ובגללי יתפסו הרבה יהודים אחרים שמתחבאים. בגלל שרוצים לתפוס אותי, אני מפורסם. אני לא יכול להתחבא, יגידו, איפה נעלם הרב שלכם? זה היה ראש הקהילה. אז הוא מסר את עצמו להורג. ולא רק זה, אמא שלו... היא שמה, הלכה לרופא שיניים, לקחה יעלום, הכניסה את זה בתוך השן של אח שלו. סגרו את זה בסתימה ואמרה לו, יום אחד תהיו בסכנת חיים, אתה ואחיך, תוציא את היעלום הזה מהשן ותשחד את זה. וככה היה. ככה היה, מה היה? קודם כל, האמא באה, הם היו 3 אחים. אז היא רצתה להעביר אותו ואת אח שלו. אז היא לקחה מעיל, חיסתה את 2 הילדים במעיל והיא ניסתה לעבור. הוא כבר עבר, הרב לאו. אחיו היה השני. פתאום הנאצי רואה שמה זה, מה, האישה הזאת לא נגמרת. התחילה מפה, נגמרת שם. הוא עשה ככה במעיל, פתאום הילד יצא מהמעיל. הוציאו אותו, דחפו אותה בפנים, והוא כבר לא ראה את אחיו יותר, מת. הרגו אותו. אז הוא עבר. אחר כך היה לו עוד אח. הם היו במקום, הם אמרו, אנחנו רוצים פועלים. הוא היה בן 7. ורצו רק בני 14, 15 ומעלה. הוא היה בן 7, אז הוא עשה גבעה של חול. עמדו בתור, אתם יודעים, בשורות. הוא עמד על החול. הוא חשב, אולי יחשבו שאני גדול. בהתחלה לא הרגישו כמה ימים, פתאום קראו לכמה פועלים, רואים ילד, אומרים לו, איך אתה הגעת למחנה הזה פה? אז הוא רוצה, אומר לו, מה, אני אומר, תשלחו, קחו אותו מהר, תהרגו אותו, אנחנו לא צריכים ילד בן 7. אז האח שלו הוציא את היעלום, נתן את זה לנאצי, וככה הוא ניצל. אז היעלום כבר לא היה לו ערך. אם עכשיו הוא היה רעב, נגיד, ולא היה מה לאכול, הוא היה צריך לתת את היעלום בשביל פרוסת לחם. זה היה המציאות, תחשבו, אלה האנשים האלה רק לפני שנה הם היו מנכ"לים של בנקים, מנכ"לים של חברות, יש להם מנקות בבית, משרתים, נהג פרטי, מעשן סיגר, מסתובב עם פפיון, פתאום הוא פועל במחנה העבודה והוא צריך לתת יעלומים בשביל שיהיה לו עוד מנה לאכול, כל מה שחסך, כל התכשיטים של אשתו ושל פרוסת לחם. איך זה קרה בגרמניה כזה דבר? גרמניה הייתה מפותחת כמו ארצות הברית. מה זה ארצות הברית? מה זה גרמניה? מה השתנה? קונצרט זה אותו קונצרט.
מסעדות של גרמניה זה מסעדות של ניו יורק, הכל אותו דבר. מי חלם כזה דבר? איך הקדוש ברוך הוא, זה מה שנקרא, מאשפות ירים אביון ומשפיל גאים עדי הארץ. הקדוש ברוך הוא מעלה אותך ברגע או מוריד אותך לאפר ברגע. אתה לא יכול לעשות שום דבר. היה מעשה, ובזה נסיים, היה מעשה, יש סיפור, סיפרתי אותו כבר כמה פעמים, כדאי לספר אותו עוד פעם, זה סיפור עם הרבה מסר. יש אחד בסינסנטי, קוראים לו הרב סילבר. הרב הזה סילבר יום אחד רואה שיש איזה זקן אצלו, בא להתארח בשבת, והוא חילוני. אבל הוא רואה שהזקן יודע לפתוח ספרים, יודע להתפלל. אמר, הזקן הזה זה לא חילוני רגיל, זה כנראה אחד שהיה דתי, הוא כבר לא. אז הרב סילבר בא, התחיל לדבר איתו, הוא רואה, הוא יודע יידיש. הוא אומר לו, איך אתה ככה וזה, אתה לא דתי וזה? אז הוא אומר לו, תשמע, אני הייתי דתי, אבל בשואה, במחנות, מה שראיתי הספיק לי. אני נשבעתי שאני גמרתי עם הדת. אז הוא אמר לו, מה ראית? מה ראית שגרם לך ככה להיות? אז הוא אמר לו, תשמע, אנחנו היינו במחנה, עומדים ככה איזה 17 שעות בשמש, מתנדנדים. מי שהיה קצת זז, יורים בו, נופל מת, ככה, ואתה עומד, אתה לא יכול לזוז. ככה כל יום משגעים אותנו, מתישים אותנו נפשית. הוא אומר, אנשים היו רואים נהיה שקיעה, היו אומרים, פישל, עוד 5 דקות שקיעה, ולא הנחנו עוד תפילין, היו משתגעים. 17 שעות הם עומדים, בלי אוכל, רזים כמו שלדים, מתנדנדים, סחרחורת. מה הולך לו כל היום מהבוקר עד הערב? האם אני אזכה להניח תפילין היום או לא? והיום כמה ישראלים יש להם תפילין בארון? 20 שנה כבר העלו עובש. כן? והוא כל היום על מה חושב? וואי, אולי יש שקיעה ואני כבר לא אוכל להניח תפילין, יפסיד יום. בכלל פטור ממצוות, מה הוא חושב על תפילין? תראו מה זה מסירות נפש. זה סך הכל לפני 2 דורות. אז הוא מספר לו לרב, הוא אומר, היה שם אחד שהיה לו תפילין, ולאף אחד לא היה תפילין. ואתה יודע, אתה רוצה להניח תפילין, אתה צריך לקום, נגיד אומרים לך לקום 5:30 בבוקר, אז אתה חייב לקום 5 בבוקר, יש לך 10 דקות. כולם עומדים בתור, כל אחד דקה, שם, עושה שמה ישראל, צ'יק צ'ק מוריד, השני, ככה בגניבה, אם השומרים מגיעים, תופסים משם התפילין, הורגים את כולם. אז הוא אומר, היה שם אחד שהשיג תפילין, הוא הכביא אותם באיזה מקום, וככה היו באים, והוא לא היה נותן להניח תפילין בחינם. אז כל מי שהיה בא, היה צריך לשלם לו. אתה רוצה להניח תפילין? בבקשה, תן משהו. אז אחד היה נותן פרוסת לחם. נגיד, השיג עוד פרוסת לחם לשעת שרה, כבר בת שבוע פרוסה. נותן לו פרוסת לחם, נותן לו להניח תפילין. אחד היה לו איזה סיגריה שהשיג, מצא פה חצי סיגריה, שאיזה נאצי ישן וזרק על הרצפה, הוא הרים את זה ככה, אז הוא היה נותן לו. ככה הם היו, היה נותן לו תפוח אדמה. כל אחד היה נותן משהו בשביל להניח תפילין. עכשיו, היו אנשים, לא היה להם כבר כלום מה לתת. כלום, ריקים, זהו. אז הוא אומר לו, אין לי מה לתת, זהו, נגמר הכל. הם מתחננים, בוכים, תן להניח תפילין. לא, אין לך מה לתת, אין כסף, אין תפילין. אז הוא אומר, אני ראיתי שהדת זה הכל ביזנס, נשבעתי שאני עם הדת הזאת גמרתי. אז אמר לו הרב סילבר, אוח, טיפש שכמוך, ישמעו אוזניך מה פיך הטיפש מדבר. אתה בעצמך מעיד שעמדו שם עשרות כל יום, מסכנים את החיים שלהם במשך חודשים להניח תפילין, לא לפספס יום, את הפרוסת לחם האחרונה שלהם נתנו בשביל לא לפספס מצווה מהתורה, למרות שהם בכלל היו פטורים. אנוס רחמנה פטרה, מי שאנוס הקדוש ברוך הוא פטר אותו, קבל שכר כאילו עשה, וכל זאת סיכנו את החיים שלהם ונתנו את הלחם עם בטן מקרקרת נפוחה כמו בלון בשביל לא לפספס מצוות תפילין. מאלה לא למדת מוסר. חודשים. דווקא אחד רשע תפסת, דווקא בו נדבקת ממנו ללמוד, לעזוב את הדת? איך היית כזה טיפש? למה לא למדת מכל המלאכים האלה? תראה מה הם עשו וזה. אז הוא התחיל לפקוד, פתאום הוא קלט. תראה מה זה, לפעמים 50 שנה אתה חי בטעות, בא איזה אחד נותן לך סתירה, מאיר אותך, אתה פתאום מבין מה עשית. הוא התחיל לפקוט הזקן, חזר בתשובה, מזל היה לו שהקדוש ברוך הוא ריחם עליו ונתן לו הזדמנות. כמה כאלה מתו מהעולם, נגמר שנה ופירש, כתוב קשה מכולם. אחד שלמד תורה ועזב את התורה, העונש שלו הקשה יותר מכל אלה שלא למדו תורה. כי מי שיודע מה זה התורה של השם,
ובעת בה, אחד שלא יודע, גדל בשנקין, באוסישקין, לא יודע כל השמות האלו, בגורדון, שמונדון, כל הדברים האלה, זה מסכן, מה הוא יודע? הוא לא יודע מה זה רמב״ם, הוא חושב שרמב״ם זה בית חולים, רחוב רמב״ם, אני יודע מה הוא מבין רמב״ם, יודע רמב״ן, יודע רמח״ל, יודע שולחן ארוך, תגיד לו שולחן ארוך, אומר ספר בישול, מה הוא מבין? אז בסדר, אחד כזה לא למד תורה, מה הוא מבין? לא יודע לקרוא עברית בקושי, יש הרבה אקדמאים בארץ, שהם מרגישים, אנחנו האליטה של המדינה. היו לי הרבה כאלה בהרצאות. פעם הייתי קצת יותר חצוף כזה, הייתי רוצה להראות להם שהם לא שווים גרוש. אז הייתי קורא להם לקרוא, בוא תקרא. ידעתי שהם לא יודעים לקרוא עברית פשוטה אפילו, עם כל האוניברסיטה שלהם. אז הייתי נותן לו לקרוא שורה ברמב״ם 20 שגיאות. לא יודע דקדוק, לא יודע דגש, לא דגש, מבלבל, מלעל, מלרע, דברים מינימליים של שיעור דקדוק בכיתה ו' הם לא היו יודעים. והייתי אומר לו, תגיד לי, מה ההבדל בין ואהבת את השם אלוקיך לבין ואהבת? הוא אומר לי, אין שום הבדל, מה ההבדל? עוד פעם אני שואל אותו, מה ההבדל בין ואהבת לבין ואהבת? לא יודע. בוגר אוניברסיטה, תואר שני. לקרוא, היו מתבלבלים, קוראים טעויות, מתבלבלים. עכשיו אמרתי לעצמי, תראה איזה דבר מעניין, הרי אותו אחד, זה שעכשיו לומד משפטים שנה שנייה, שלישית, עוד כמה שנים הוא יהיה שופט. אני במדינה אצטרך עכשיו איזה דין לבוא לבית משפט, זה יחליט הגורל שלי, האנלפבית הזה. שומעים? זה המציאות של העולם הזה. לא יודעים לקרוא, קרוא וכתוב לא יודעים. העיקר מתגאים, יש לי תואר ראשון, תואר שלישי, תואר 17, ומזלזלים ברבנים, למה? הרב מדבר בחטא ועין, זה עבר מן העולם. בסדר, אתה נראה לי בסדר, מתאים, אתה לא מפחיד, אתה לא מדבר כמו הרבנים האלה. הרבה חדשים באים ואומרים לי, בוא נשמע, דתי כמוך לא מפריע לי להיות. אתה רואה כבר את הסטיגמה שלו, אבל אם ההוא, הרב הזה, עם התרבוש, זה מפחיד, זה לא בשבילי. רק הוא לא יודע כמה חוכמה יש לו להוא מתחת לתרבוש. הייתה לי איזה אחת בהרצאה בשיעור, היא הייתה עיראקית משוקנזת. מה הפירוש? רואים שהיא ממש מתאמצת לעשות את עצמה אשכנזיה משנקין. מכירים את הטיפוסים האלו? אז היא מדברת ככה כמו איזה עורכת דין, כן, וזה. היא הייתה עובדת בנדלן, היא הגיעה להרצאה שלי פה בקווינס לפני איזה 12 שנה בערך. אז אחרי כמה הרצאות עם ההוכחות התפעלה, אז הצענו לקחת אותם, להזמין אותה לשבת אצלי בבית לעשות שבתון, הזמנו כמה חבר'ה, הזמנו גם אותה. אתה יודע, היא ססה, היא ססה, היא ססה, בסוף היא הסכימה לבוא לראות מה זה שבת במונסי. עכשיו היא באה אליי לשבת, כל השבת, אתם יודעים, ארוחה, שירים, דברי תורה, עוד אורחים, שולחן ארוך, אווירה. אז היא נהנית מכל רגע, שואלת שאלות, מתווכחת, עונים לה, נחמד. פתאום עשיתי את טעות חיי. מה אמרתי לה? אמרתי לה, כן, הרב עובדיה יוסף אמר את זה בדרשה, או משהו בסגנון. העיניים שלה יצאו כמו שני טילי לאו. מה? זה הגיבור שלך? היא אומרת לי. אמרתי לה, יש איזה בעיה? היא אומרת, אוף, זה דוחה ומגיל וככה וזה פש לו, וכי התחילה לחלך ומדברת, מה זה, איך אתה מתחבר לאחד כזה, לא מתאים לך? אמרתי לה, תגידי, זה אחד הסיפורים שעד היום חרוטים לי טוב בראש. אמרתי לה, תגידי, מי בשבילך הגיבור הרוחני או הפילוסופי החילוני הכי גדול במדינה? מה היא אמרה לי? הפרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון. אמרתי לה, יפה מאוד, אז הוא האדם הכי משכיל בעינייך, ככה דמות לחיקוי, אומרת כן. אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה, אם אני אבוא לפרופסור ברק, אשאל אותו נגיד שאלה בדיני נזיקין. שכנים, יש להם ויכוח על הגבול, הגדר זזה, כל מיני עניינים, היה נפלה הגדר, הילד שבר, מתווכחים, מי צריך לשלם? ונגיד הוא יצטרך לפסוק לי עכשיו הלכה למעשה, ואני אשאל אותו, תגיד, אתה יכול להגיד לי את כל הפסיקות שהיו בנושא באלף שנה האחרונות בעל פה? מי פסק, איזה שופט פסק מה בכל הדיונים שהיו?
באלף שנה האחרונות בעל פה. אתה יכול להגיד לי? אמרתי לה, את נראה לך שהוא יוכל לענות על זה? היא אומרת, מה פתאום? וזה יש ארכיון. היא אומרת, יש להם ארכיונים, יש להם תקדימים, פסקים, יש הכל רשום, הכל מתויג. אז כבר יש מחשבים, היום הכל כבר במחשב, הכל אתה מכניס מספר, אומר לך מי, איזה שופט, איזה מקרה, הכל מתויג יפה, מסודר. אמרתי לה, אם אני אראה לך עכשיו משהו, את תתקבלי אלם. הוצאתי לה ספר שאלות ותשובות עם הרב עובדיה יוסף, יחווה דעת, זה היה פעם, לפני 30-40 שנה, ברשת ב', לא היה עוד רדיו בארץ, היה רשת א', רשת ב'. אז כל יום שישי היה תוכנית בשידור ישיר, שאל את הרב, אנשים היום מתלפנים לרדיו, שואלים שאלות מאוד מסובכות, אפילו רבנים היום מתקשרים, שאלות הכי קשות בהלכה, לא שאלות שכתובות בספרים, דברים שמאוד מסובכים, היום מתלפנים שואלים אותו, והוא היה עונה להם בשידור ישיר. עכשיו, הוא היה עונה כאלה תשובות ארוכות, רבע שעה תשובה, והוא היה מביא איזה 100, בין 50 ל-100 מקורות על כל תשובה. כתב הרמב״ם, כתב הרמב״ן, כתב ההוא, וכן פסק, וההוא פסק, וזה פסק, ולא רק זה, הוא אומר איזה עמוד, ואיזה מקום, ואיזה ספר, ובספר במהדורה החדשה זה בעמוד הזה. אמרתי לה את כל זה, זה נראה לך שיכול להיות כזה דבר, שבן אדם נותן אלפי תשובות ככה בעל פה, היא אומרת, מה פתאום, זה על אנושי, זה לא יכול להיות כזה דבר. שלפתי לה את הספר, אמרתי לה, בואי, תחי, פתחה את הספר, נפתח, מה היה? האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? זו הייתה השאלה, יש שם הרבה שאלות, הרי בתורה כתוב שלא תשוב למצרים. מה הייתה כוונת התורה? האם הכוונה של התורה הייתה שלא תשוב לאדמה של מצרים? האם הכוונה הייתה שלא תשוב לגור באופן קבוע במצרים, אבל לבקר, לבוא וללכת מותר? האם הכוונה של התורה הייתה למצרים דווקא של פרעה, אבל המצרים של היום זה בכלל לא שייכים לפרעה? זה, המצרים של פרעה זה בכלל אנשים אחרים, זה היה, זה, עכשיו זה ישמעאלים, זה ערבים, הרי היה מלך שקראו לו סנחריב, הוא בלבל את כל העמים, עשה בלגן בעולם, לכן אתה לא יודע היום מי באמת ישמעאלי, מי באמת עשיו, מי באמת אדום, מי באמת עמלק, אתה לא יודע, כל מעורב, אתה חושב, הגרמנים זה נראה עמלק, הערבים זה נראה ישמעאל, לא בטוח, הערבי בכלל יכול להיות יבוסי בכלל, אתה לא יודע מי הוא, הוא אמנם מדבר ערבית, אבל הוא לא יודע שסבתא שלו בכלל הייתה נוצרית בכלל, מצאצאי סב, לא יודעים. בקיצור, לא ברור ב-100% מה התורה התכוונה. אז הוא נתן תשובה, אמרתי לה, בואי נתחיל לספור, התחילה לספור, מקור ראשון, הרי כל פעם שמביאים את המקור. עכשיו, המנחה בתוכנית, כל כמה דקות היה עוצר את השידור, אומר, רבותיי, אני רוצה שכולם ידעו, שהרב נותן את התשובות בשידור ישיר כאן, ללא ספרים באולפן, הכל בעל פה. שומעים? במבוא, כתוב שם, תוכנית שהוקלטה ברשת ב' בשנים כך וכך, ועכשיו את כל ההקלטות, העבירו את זה לספר. התנתתי לה לספור את המקורות, אחרי איזה 50 מקורות, היא אומרת, וואו, אני עמומה. כל האוויר של הבלוף שלה, ברגע אחד יצא הכל. אמרה ככה, וזה אומרת לי, מה? הוא אמר את כל התשובה. אמרתי לה, עכשיו בואי תראי כמה כרכים. עוד היא לא ראתה כמה כרכים יש. זה היה רק אחד. הראיתי לה את כל, אמרתי לה, וזה רק זה, והנה, תראי גם יש את אלה, ויש את אלה, יש לו איזה 200 ספרים שהוא כתב. היא אומרת, אני חוזרת בי. וואו, אני כל כך מתביישת. קיצור, היום היא כבר חרדית גמורה, חיה במונסי, גם הייתה מזכירה של איזה רב. קיצור, ברגע אחד היא הבינה את כל הבלוף של כל הבלוף והשקר של המדינה הזאת, שמציירים את הרבנים כפרימיטיביים, לא מבינים, ואלה בבית משפט הם חכמים, ובפועל אין בכלל, זה לא ישווה, זה ליד זה, זה כמו קוף ליד אדם. רק מה, מציירים אותו כדמות שלילית, אבל אלה שנכנסו איתו בדין ודברים, הם קיבלו אלם. הרי אתם מכירים את הבדיחה על הרב עובדיה, אחד בא אליו ואומר לו, כבוד הרב, מספרים עליך שאתה יודע את כל התורה בעל פה. אמר לו הרב, מה פתאום, רק חצי, אל תגזים, חצי. אומר לו, איזה חצי? אומר לו, איזה שאתה רוצה. כן, זה... איזה שאתה רוצה, רק הענווה אמר חצי. טוב, לפני שמסיימים, יש איזה שאלות, משהו, באיזה עניין? יש לי שאלה.
כן. למה כתוב פעמיים בתורה וכתבתם על מזוזות ביתך או בישארך ואחרי זה עוד פעם כתוב וכתבתם על מזוזות? יש הרבה דברים שכתובים הרבה פעמים בתורה. כאילו, לא, לא בתורה, כאילו כתוב בשמע ישראל שאנחנו... נכון. כתוב פעם אחת וכתבתם על מזוזות ביתך או בישארך. נכון. מה שאתה קורא זה נראה לך שזה כאילו מופיע באותו מקום בתורה. האמת שזה מופיע בשתי פרשיות שונות. לא, זה לא באותו פרשה. שמע ישראל ואחר כך יש פרשה אחרת והיה אם שמוע תשמעו, זה פרשה אחרת, זה כבר במקום אחר בתורה, רק אנחנו שמנו את שניהם במזוזה, זה לא מופיע אחד ליד השני. ויש הרבה דברים בתורה, יש 20-30 פעם בתורה שכתוב ושמרת את מצוות השם ועשית אותם, 20 פעם זה כתוב, 30 פעם, 12 פעמים כתוב שמירת שבת. בדרך כלל כמה שזה מופיע יותר פעמים בתורה זה סימן שזה יותר חשוב. אבל יש בגמרא, שזה התורה שבעל פה, דרשות על כל פעם. למשל כתוב 3 פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו. כמה פעמים? פעם אחת הבנתי, לא מבשלים בשר וחלב. למה זה כתוב 3 פעמים? אז בשביל זה צריך את התורה שבעל פה. התורה שבעל פה, אם אתה לא לומד אותה, אתה לא מבין את התורה שבכתב בכלל. כלום. אז אומרת התורה שבעל פה, למה נאמר 3 פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו? פעם אחת, ללמד אותך שאסור לבשל בשר וחלב. פעם שנייה, ללמד אותך שאסור לאכול. פעם שלישית, שזה אסור בענאה. מה פירוש? היית חושב, אסור לי רק לבשל. כתוב לא תבשל, אבל לאכול מותר. אז אני אסור לי לבשל, אבל אחמד יבשל בשבילי. אחמד יבשל צ'יסבורגר ואני אוכל. אז באה התורה אומרת לא, פעם אחת אסור לך לבשל אפילו בשביל גויים, אסור. דבר שני, אסור לך לאכול. טוב, נגיד טעית ובישלת בלי כוונה, גבינה צהובה עם קציצות, בישלת. לא ידעת, בא איזה מישהו, מה אתה עושה, אסור. טוב, אז בוא נמכור את זה לאיטלקים, הם אוכלים את זה, לא? חבל, זה 100 דולר סיר. צריך לאבד את זה מן העולם. אסור למכור, להחזיר את הכסף. זה נקרא אסור בענה. לכן זה כתוב 3 פעמים. אסור באכילה, אסור בבישול, ואסור בענה. ואסור לי לקנות עם גוי רעב, אסור לי לקנות לו צ'יסבורגר, וכל אלו הוא רעב. יש הבדל בין לקנות לו משהו שגויים עשו, לבין להכין בשבילו. לגוי מותר לאכול אוכל לא כשר, למרות שגם זה יש עוררין. יש שאלה, לקנות לגוי לנץ' משהו לא כשר מותר, אבל יש שאלה אחרת, אם מותר ליהודי למכור אוכל לא כשר לגויים. ליהודי למכור, למה? כי יבוא גם יהודים לחנות הזאת, זה בעיה. אבל להביא לפועלים שלך אוכל לא כשר, מה פתאום שתבזבז עליו לכשר? תקנה לו סוליה ברוטב חרדל, תמכור לו, מה? אין בעיה, תאכיל אותו, מה? אין לך בעיה. נגמר הסיפור, מה, אני אבזבז עליו פי 3 על גלת כשר? כן. השבוע, השבוע שעבר, בעיתון ידיעות, מופיע בעמוד הראשון, שמה, שאחינו בית ישראל, לעזוב את אמריקה, לעבור לישראל, יהיה פה שיטפונות, יהיה זה. האדם, לא יודע, אישה, גבר, לא יודע מה, על עמוד שלם בעיתון. זה 3 שבועות רצוף, שבועיים עושה את זה רצוף, איך אתה מסביר את זה? טוב, קודם כל אני רוצה להגיב על זה, לא רק על זה, על כל השמועות ומה שאתה שומע, הכל, איך אומרים ביידיש, בובה מייסס, הכל סיפורי סבתא בגרוש. אף רב בעולם הוא לא נביא. אף אחד לא יכול לחזות את כל מה שיקרה. לא בשורה, רק עושה שמה טוב. אף מקובל, מקופל הוא. אף אחד, תקשיב. אין עילום שם. אוקיי, עכשיו תשמע טוב. יש אנשים שמנתחים את המצב. רואים שהמצב באמריקה מדרדר מדקה לדקה. רואים שהאנטישמיות פה גואה. יודעים שבנבואות כתוב כך וכך דברים. אז הם אומרים, אתה יודע מה, אני רוצה לעשות משהו למען עם ישראל. אני אתחיל להכניס בעלה בציבור, כדי שבזכות זה עוד 5,000, עוד 20,000 יהודים יעלו לארץ. זה בשבילו האג'נדה שלו, הוא מעוניין שאנשים יעלו לארץ. יש לפעמים דברים שאתה לא חולם. למשל, מי עושה את זה? מישהו אלמוני שיצא לו מזה טובות הנאה. למשל, אחד שהוא ממונה על כל השוק של הקרגו, שכמה שיותר אנשים נוסעים לארץ, הוא עושה על כל אחד אלפי דולרים. על המובינג. אז הוא שם מודעה, יעני, זה מקובל בעילום שם, הוא לא רוצה להגיד שלא יבוא אליו וגיד לו מי אתה. הוא שם את זה, ואותו דבר, איך התחיל כל השטות הזאת של אומן?
20,000 אנשים נוסעים תמימים, בזבזים, 30 מיליון דולר כל שנה, נוסעים למדינה צמאה כמו רוסיה, לבזבז שם את היום הכי קדוש בשנה. איך זה התחיל? סוכני הנסיעות, סוכני הנסיעות עבדו על כולם בעיניים. הם הפיצו את כל הכתבים. אף אחד מהדברים שהם אומרים בשם הרב נחמן מברסלב לא נכון. למה? הוא כתב רק ספר אחד בחייו. זהו, כל השאר זה תוספות שבאו אחר כך. הספר הזה נקרא ליקוטי מוהר"ן, ושם לא רק שלא כתוב שצריכים לבוא אליו באומן, כתוב שאסור לבוא. שם כתוב דבר מפורש, בדף האחרון. שם כתוב שמעיד התלמיד שלו רב נתן, התלמיד הדגול, היחיד שהיה לו הרשמי, שהוא כותב שם בדף האחרון, הייתה לרבנו תורה בעניין שמתקבצים אצל הצדיק בראש השנה, שהצדיק ראש, ראש לכולם, לקהילה, כן, ראש, מפלל עם הצדיק וזה, ולא זכיתי לקבלה מידו. הוא נפטר ולא מסר לי את הסוד על ראש השנה. מופיע, תסתכל בעצמך. מי עובד על כולם בעיניים? סוכני הנסיעות, כמה חרדים שעשו מזה כבר 20-30 מיליון דולר עד היום, מכל השנות. אלה שנסו כל שנה, חבל על הזמן? חבל על הזמן שלהם, בזבזים את הזמן. סתם בזבזים את הזמן שלהם. כן, בכלל זה שטות, מי שחי בארץ ישראל וגר מרחק של 20 דקות נסיעה מרבי שמעון בר יוחאי ומהרמב״ם, לעזוב את גדולי ענקי ישראל וללכת לרב שנפטר לפני 200 שנה. זה בכלל בושה לאינטליגנציה. למה? זה נקרא מלעיג על הראשונים. אם עכשיו אומרים לך, אדון דוד, יש לך שתי הזדמנויות, להתפלל על הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, או להתפלל על הקבר של איזה רב שהיה לפני 200 שנה. איזה רב שאתה רוצה. מי שתגיד, לא חשוב, אני לא, בלי להגיד שמות. כל הרבנים, תבחר את הכי טוב. זה בכלל בושה לאינטליגנציה, השאלה בכלל. כל הרבנים שחיו לפני 200 שנה ביחד לא ישבו לרבי שמעון בר יוחאי. ורבי שמעון בר יוחאי, חצי שעה נסיעה באוטו, 20 שקלים, אתה מגיע אליו. כן. ומה עם הרמב״ם? ומה עם כל התנאים שקבורים בטבריה ובגליל ורעיונתן בנוזיאל? העופות היו נשרפים. זאת אומרת, לא שמעתי שרב מלפני 200 שנה למד, וכל עוף בשמיים שהיה הולך מעל הבניין שלו נשרף נופל פחם. לא, לא שמענו עוד. בתקופה שלו לא היה עופות. אז יש לך אותו חצי שעה מהבית, אתה הולך משלם 5,000 דולר לנסוע להיות שבוע במקום כזה תמי עם כל הפרוצות שמסתובבות שם ומוציאות לך זנות שם בדולר. זה, מה אתה חושב? יש שם הרבה שנפלו שם גם. זה נהיה הפנינג. הטבע של האנשים זה כמו עדר. הפנינג. מה ההתלהבות שלהם האמיתית? רגע. מה ההתלהבות האמיתית שלהם? הנה, על זה אני עונה לך. מה ההתלהבות האמיתית שלהם? שעומדים שם 20, 17, 15 אלף איש וצועקים, אמן, יש מר הבא, וואו. זה דבר גדול, לא? תקחו את אצטדיון בלומפיל, תעשו שם תפילת ראש השנה, קח את אצטדיון טדי, תעשה תפילה ל-20 אלף איש, תבוא לכותל, 20 אלף איש, צועקים גם כן. מה ההתלהבות המדומה הזאת? זה כתוב בעשרת הדיברות שצריכים לנסוע לרוסיה להתפלל. זה דברים, זה טמטום ממדרגה ראשונה הדברים האלה. רק מה קורה? יש כמה רבנים אמיצים שהעיזו להגיד את זה, מיד הוציאו עליהם צו חיסול. מפחדים לצאת מהבית, מאיימים עליהם ברצח. למה? זה קרטל. יש מאפיה שלמה שכל הזמן מפמפמת, אומן, אומן, ראש השנה, המשיח, הקדוש ברוך הוא קבור באומן, ככה הם, בשבילם זה הקדוש ברוך הוא. זה נהיה תעשייה של עבודה זרה, רק הם לא מרגישים. אתה מבין מה קורה פה? וזה הבעיה שלנו, עדר בלי מנהיג. כולם, והרב עובדיה אמר לא ללכת, דיבר בישיבת אורח חיים, אמר מבזבזים את הזמן, הוא אמר דברים חמורים, אני לא רוצה להגיד את זה. לא רוצה לפגוע בהם. הוא אמר דברים הרבה יותר גרועים מלא ללכת. אבל מי שומע למנהיג הדור? מה אתה מדבר? הסוכני נסיעות. יש אחד קונה אלפי כרטיסים חלק חינם. מסכן שיגיע לשמיים, איזה אכזבה תהיה לו. שעל כל כרטיס שקנה יראו לו, יכולת להחזיק 3 אברכים חודש בתורה. בכלל הכרטיס הטיפשי הזה שתרמת. מה הוא יעשה? הוא יודע, הוא לא יודע, בגלל שאין לו רב שמדריך אותו. אם היה לו רב רציני, הוא היה בא לרב חיים קניאבסקי, היה אומר לו, צא מהדמיונות שלך, במקום לתת מיליון דולר בשנה לשטויות האלה, לך תחזיק כמה ישיבות, שישבו שילמדו שם תורה, או שתעזור ליתומים ואלמנות, עדיף, מאשר יבזבזו 30 מיליון דולר כל שנה. ואתה יודע מה, שיח חוצפה? רובם עניים מרודים.
ואיך הם מממנים את הכרטיס אדון דוד? הם באים דופקים לך בדלת, ולא ולי. תשים לב, חודש וחצי, חודשיים לפני, הם באים למסע של אסיפת כספים. דופק לך, אני אומר להם, אני מוכן לתת לך צדקה בתנאי אחד, שאתה מתחייב לי לא לנסוע השנה לשם. לא מצאתי אחד שהסכים לוותר. מה אתה אומר לי מה לעשות? אני אתן לך את מה שאתה רוצה, אבל בתנאי שאתה מתחייב לי לא לנסוע השנה. למה? לא רוצה שהכסף שלי ילך לעבודה זרה. זה עבודה זרה לשמה זה, מה זה זה? למה? עבודת אלילים, לתפוס קבר של מישהו ולהגיד ששם משם תבוא הגאולה. הרי הם אומרים דברים מסוימים, הם אומרים שבלעדיו אתה לא יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא. דברים חמורים הם אומרים, רק הם אפילו לא מבינים מה הם אומרים. הם לא מבינים בעצם שכשישו אמר את זה, כל העולם היהודי הזדעזע. הרי שהתחילו הברית החדשה, מה אמרו? שהוא הסן אוף גאד, שאתה צריך דרכו. הרי הם אומרים, the father and the spirit, הם עשו כמה רשויות, שהוא הבן של אלוקים, חס ושלום. ואתה חייב להתקשר לאלוקים דרכו. אז שהם אמרו את זה, כל העולם הזדעזע, נצרות, עבודה זרה. ושמישהו מאיתנו אומר על איזה רב את אותו דבר, חס וחלילה, מה אתה אומר עבודה זרה? השתגעת? איך אתה אומר כזה דבר? אבל זה בדיוק אותו דבר. רק מה קרה? אצלנו זה טרי. עוד 50, 70, 80, 100 שנה, גם זה יהפוך לקט אחרת. איך אמר הרב שח, על חבד, זה הדת הכי קרובה ליהדות. זה כבר דת אחרת. לקחתי, אני מעיד, הקדוש ברוך הוא יודע שאני לא משקר. לקחתי טרמפיסט במונסי. איפה אתה צריך? מראה לי. אני אומר לו, בבקשה, אומר לי, אני אומר לו, איפה אתה לומד? אומר לי, בחבד. אני אומר לו, בסדר, איפה המגורים? אז הוא מתחיל כבר להתנצל. אומר לי, אבל אני לא משיחיסט. הוא אומר לי, אני לא שואל אותו כלום, אני לא משיחיסט. תדע לך, הוא אומר, יש 45 בחורים פה בישיבה. רק אני ועוד אחד לא משיחיסטים. כל השאר משיחיסטים אדוקים. גם זה עוד הזו. איך שהוא כבר עומד לצאת מהמכונית, הוא אומר לי עוד משפט, לא שהוא הפתיע אותי, אני כבר לא מופתע מהם בכלום, אבל אני רק אומר לך מה הוא אמר לי. הוא אמר לי, השבוע שאל אותי פה אחד, תגיד, אתה חבדניק או יו ג'ויש? עד כדי כך. ככה הוא מעיד לפניי. אז שאלתי אותו, אז למה אתה לומד פה? כבר לא יכולתי להתאפק. איך אתה מעיז ללמוד פה עם כאלה עובדי אלילים? מה הוא אומר לי? This is the only place that got me here for free. אני לא צריך שלם, לא על מגורים, דרמטורי, ואין שכר לימוד. הבנת? יש להם מיליונים של דולרים, ברשות התורם המפורסם, שתורם להם 30 מיליון דולר כל שנה, שכבר כנראה השנה לא יהיה לו לתת להם. וזה מה שקורה, יש להם המון כסף, גויים תורמים להם, הממשלה תורמת להם, עושים להם שירות רום בטלוויזיה, פעם בשנה הם עושים עשרות מיליוני דולרים. יש להם בניינים בכל פינה בעולם, השטן מכוון את כל הכספים שילכו אליהם. למה? לא מפריע לו, זה הכל עבודת איש אחד. תולים תמונות שלו בכל מקום, הוא האליל שלהם, הם מתפללים אליו, הם מלמדים בישיבות שלהם שהוא מזווק זיווגים, עד כדי כך. זה מפריע לו? לנשמה שלו? בטח שמפריע, ברור, הוא היה חייב למנוע את זה בחייו, רק מה, ייתכן שבשנים האחרונות בחייו הוא כבר לא היה במציאות, אתה מבין, לפעמים בן אדם זקן, הוא כבר לא מקושר לסביבה, אז הוא לא מרגיש, אבל לא ראינו מעולם שהוא יצא נגד זה. הוא יכול היה בשני משפטים לגמור את הסיפור, לצעוק, אני לא משיח, ומי שיצק איזה יהיה מנודה, וזה שקר, וזה עבודה זרה, ותפסיקו עם זה, וזה זה היה נגמר. והוא ראה בחייו שצועקים לו, משיח, יחי אדוני, הוא ראה את זה. למה הוא לא צעק? הוא לא צעק. אז עכשיו, לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא חוקר כליות ולב. מה? לא, לא אומר מה טוב, מה לא טוב, אני אומר מה קורה בשטח. זה כבר already a new cult. יש להם כבר different principles. זה ככה עובד. טוב, השם יצילנו מכל הדברים האלה. אני תמיד אומר לאנשים, עזוב אותך מכתות. עזוב אותך. כל קבוצה של יהודים או גויים שהיא מיסיונרית, פירוש, הם משקיעים המון בשביל להביא אותך לקבוצה שלהם, תתרחק מהם. זה בטוח לא האמת. תזכרו את הכלל. מהיום והלאה, אם יבואו קבוצה, עכשיו תקום איזה קבוצה חדשה עם איזה רבי חדש, והם הולכים ברחובות ומחלקים חוברות, ובכל מקרה רוצים להביא אותך אליהם, ורח מהם. היהדות האמיתית, אין את השטויות האלה. כתות, קבוצות, זה, אין את זה. יש תורה,
ויש את הרבנים הגדולים של כל הדור שהם למדים תורה, ואין כזה דבר, חצר שלי נגד החצר שלו, וכל השטויות האלה, זה נגד היהדות. זה לא היה אף פעם מעולם כזה דבר. שעובדים... שם זה חצרון, חצר בל, חצר סקמן. בסדר, שהרי שמע טוב, שהחצידות יצאה, הגאון מווילנה אמר עליהם דברים קשים, הוא היה מנהיג הדור, והיה הרבה בעיות עם זה, זה לא קיבלו את זה, רוב העולם לא קיבל את זה. היום כבר זה נהיה מציאות בשטח, זה כבר 200 שנה. מי אמר שזה טוב? הלוואי שהם מפחדו מהקדוש ברוך הוא אחוז ממה שהם מפחדים מהרבא שלהם. מצבנו יהיה טוב. אחוז. אם תראה איך הם רועדים שהרבא שלהם נכנס לעולם, תיבעל. איזה דממה נהיה. פירור נפל לו מהלחם, הם רוצחים בשביל לגעת בפירור הזה לאכול את זה. אני אומר, בסדר, מכובד, יפה מאוד, מכבדים את הצדיקים. הלוואי שגם יהיו ככה עם הקדוש ברוך הוא, נכון? הלוואי, ביחסים בין אדם לחברו, בלא לגנוב, בלא לעשות ככה, ולא לנעוף, ולא לעשות כל מיני דברים אחרי הגב. אם בזה הם יהיו ככה, וואו, המשיח כבר מזמן היה בא. הרי רבי יוחנן בירך את תלמידיו, רבי יוחנן, ברגע פטירתו, שיהיה לכם מורה שמיים כמורה בני אדם. מה אתה מבין מפה? שאם אנחנו נפחד, כולנו, בלי יוצא מן הכלל, מהקדוש ברוך הוא, כמו שמפחדים מאנשים, משוטר, מאיזה פקיד, אמרנו, אנחנו מצב טוב, כנראה שאנחנו רחוקים גם מזה. קודם כל נגיע לרמה שהקדוש ברוך הוא יהיה בעינינו לפחות כמו השוטר, שנפחד ממנו ככה. אחר כך אולי גם נגיע למדרגה שעל השוטר נצפצף ומהקדוש ברוך הוא נרעד. אבל שנגיע קודם כל לזה, זה ברכה שלפני 2000 שנה. רבי יוחנן בן זכאי. זה לא צחוק. אז אם זה בזמנו היה ככה, מה נגיד אנחנו? מה? איפה אנחנו רחוקים מהם כמיני ים? לילה טוב. שאלה קטנה. כן. מותר להניח מהם תפילין מהזה, שאתה מקבל מצווה? כן, למה לא? אם היה משוחיסטים. תגיד ירחי אדוננו. לא, אסור. אם מישהו אומר לך כזה דבר, אתה צריך לברוח ממנו, אסור לעמוד לידו. הוא עובד עבודה זרה. להניח תפילין זה מצווה? מה אתה צריך להניח תפילין שלהם? יש לך תפילין, תניח תפילין שלך. יש אנשים שאין להם תפילין. עוברים תפילין, זה מצווה? אדם הלך ברחוב. כן. ברור, עדיף להניח את התפילין, לא להניח בכלל.